ברוכים הבאים לפודקאסט לטייל לבד, והיום איתי בפרק אורי לירון. אורי הוא נווד, טייל במשרה מלאה, ואפילו יועץ טיולים אצלי באוהד ונצ'רס. אורי הוא אולי האורח שיהיה לכם הכי קל להזדהות איתו ועם הסיפור שלו, כי הוא די בסטטוס שלכם, רוב המאזינים, לפחות ככה נדמה לי. אורי יצא לטיול שלו בדרום אמריקה שנמשך שנה וארבעה חודשים, הוא פשוט לא רצה לחזור ממנו. ובכל התקופה הזו הוא כמעט ולא פסח על שום מדינה בדרך, תהיה לבד, חווה מיליון חוויות עם מקומיים, חזר לארץ, חסך עוד כסף וטס לסיבוב נוסף, והפעם לחצות את אפריקה רק דרך היבשה. בפרק דיברנו על איך לקבל החלטות בחיים, איך להתמודד עם סיטואציות קשות בטיול, האם צריך להיות לנו את התשובות לכל השאלות הגדולות של החיים, ומה מחכה לנו מחוץ לתלם שכל כך חשוב לנו להיכנס אליו, או לפחות שרובנו מוצאים את עצמנו בתוכו. פרק מגניב להלאה, עם מלא שיחות מרתקות בגובה העיניים, היה לי כיף בטירוף להקליט אותו, אינטרו והתחלנו. ברוכים הבאים לפודקאסט לטייל לבד, שמי אוהד לוי, אני הבעלים של אוהד ונצ'רס, ואני עוזר לאנשים לטייל בעולם בדרך שלהם. הטיולים בעולם שינו לי את החיים וציידו אותי בהרבה יכולות וכישורים שעזרו לי ועוזרים לי, עד היום לחיות את החיים שאני הכי רוצה, ולכן אני מאמין שכמה שנטייל יותר בעולם ונעשה את זה בצורה ובאופי שהכי מתאימים לנו, אנחנו נצמח יותר, נלמד על עצמנו יותר ונסתכל על העולם יותר בצלילות. אני מעביר תהליכי ליווי אישיים, סדנאות וקורסים דיגיטליים לכל מי שנפשו חפצה לטייל בעולם, אבל משהו עוצר אותו או שיש לו איזשהו פער שמקשה עליו לצאת למסע שלו, בין אם זה לוגיסטי, מנטלי או חברתי. אם אתם נהנים מהתוכן, אשמח שתשתפו אותו עם אנשים אחרים שחולקים איתכם ואיתי את האהבה הזאת לטיולים ומסעות בעולם, או אנשים שאפילו לא כזה אוהבים טיולים, אבל תקועים כל כך עמוק בשגרה שלהם, שהם פשוט חייבים משהו שיזכיר להם שיש עולם שלם בחוץ שמחכה להם, והולך להכניס להם מלא צבע לחיים, אם הם רק ייתנו לו את ההזדמנות. תודה רבה על זה שאתם כאן, אינטרו, ובואו נתחיל. לבד עונות הרעיונות, ויש לנו היום את אורי לירון, אורח שונה בהרבה דברים מהאורחים הקודמים שהיו לנו בפודקאסט, עוד מעט גם נבין בדיוק למה, וזה גם חלק מהסיבות שרציתי, שהזמנתי אותו להתארח פה היום, הוא בדיוק בעיצומו של מסע מטורף שתרף הוא יספר לנו עליו באפריקה, וזהו, והוא ככה בחור עם הרבה סיפורים נורא מעניינים והשקפת עולם מעניינת, והוא אפילו מדי פעם עוזר לי באוהד ונצ'רס עם כל מיני דברים ספציפיים, ואני לא אכפור, בואו נגיד שלום לאורי. אורי, מה הולך? מה הולך? איזה כיף ואיזה התרגשות להיות פה. פודקאסט ראשון? פודקאסט ראשון. התרגשות גדולה. ובשאיפה לא האחרון. חלילה. אתה חושב שיום אחד יהיה לך פודקאסט? שאלה גדולה. כן, בטח. תהיה לי תוכנית טלוויזיה, מה זאת אומרת? יפה, יפה. אני אוהב את אלה ש... אני אוהב ש... אתה יודע, אני אוהב שאנחנו... שבאמת רוב האנשים נורא מפחדים להגיד בצורה נורא עם ביטחון את החלומות שלהם, ויש אנשים שמי שכאילו... כי הרבה אנשים, אני חושב שברגע שאתה אומר איזשהו חלום שיש לך, סתם, נגיד, לא יודע מה. לא עולה לי עכשיו משהו, אבל כאילו, יש לך איזשהו חלום שהוא באמת משהו שהוא גדול, אז כאילו הרבה אנשים מפחדים להגיד אותו בצורה של מלא ביטחון, כי מהחשש שאולי זה לא, הוא לא יתממש בדיוק ככה, ואז כאילו, הם לא רוצים, אתה מבין מה אני אומר? הם מפחדים ליצור ציפייה אצל אנשים אחרים. אני חושב שזה אחד הדברים החזקים, זה קודם כל אני לא מפחד, ליצור ציפייה אצל אנשים אחרים, בסופו של דבר, אם יש משהו שלמדתי בשנים האחרונות, זה לעשות מה שמתאים לי ומה שנכון לי, גם אם יצרתי ציפייה אצל אנשים אחרים, וללכת אחרי הלב שלי, אבל ללכת אחרי הלב וללכת אחרי חלומות עד הסוף, גם כשיש לזה כל מיני השלכות, זה משהו שאני מאמין בו בלב שלם, במיוחד בתקופה זאת של חיי. מגניב. אז בוא, מאחורי המנטרה המרתקת הזאת, בוא תן לנו כמה מילים עליך, אחי, שהמאזינים יבינו שנייה מי אתה, מה אתה, ואיך התגלגלת למסע הזה.
לכל המסעות. אז אני אורי, אני בן 25 וחצי תכף, במקור ממודיעין. גדלתי ולמדתי במודיעין, התגייסתי לחיל הים, הייתי לוחם בחיל הים כמעט 5 שנים, ובעצם השתחררתי לפני 2.5 שנים, ואפשר להגיד שבגדול, מאז ועד היום, אני מטייל, לא ברצף, אבל אני נודד בעולם בגדול מאז. ואני חושב שמאז ומתמיד, באמת, מאז שהייתי ילד עם קצת הודעה בגיל 10-11, הבנתי שמשהו נורא נורא תופס אותי בעניין הזה של לצאת ולגלות העולם. היה לי נורא מוזר הקטע הזה שאני נמצא רק במדינה אחת וגדל במדינה אחת, והעולם כל כך גדול וכל כך רחב, ואני רואה בטלוויזיה ובאינטרנט שיש כזה מגוון גדול של חיים שונים, תרבויות שונות, בני אדם שחיים בצורות שונות, והרגיש לי לא נכון ומוזר שאני לא יוצא לראות את זה ולגלות את זה. ומעבר לזה, אפשר לקרוא לזה האורך חיים או הדרך הקבועה הזאת, או הרבה דברים שנראים כסימני קריאה להרבה אנשים, היו אצלי סימני שאלה. זאת אומרת, הרבה אנשים שחיים מן אורך חיים כזה של גן, בית ספר, צבא, איזה טיול אחרי צבא של 3 חודשים, וישר ללימודים ולעבודה עד הפנסיה. אני נראה לי, אולי הוא לא נכון לי, ואולי אני לאו דווקא רוצה להתחתן, ואולי אני דווקא רוצה ילדים, ואולי אני לאו דווקא רוצה ללכת ללמוד לימודים אקדמיים. וכל השאלות האלה שהיו, אולי אני לא רוצה לגור בישראל דווקא, אולי אני לא רוצה לחיות במקום קבוע, אולי יש מקום שיותר מתאים לי, למה אני צריך לגור בישראל? כי נולדתי בישראל. וכל השאלות האלה היו לי שאלות, ולא סימני קריאה ודברים ברורים כמו שהם ברורים להרבה אנשים. ובעצם מהרגע שהשתחררתי, הגשמתי את החלום הזה, וקניתי כרטיס טיסה למקסיקו. הטיול הראשון שלי היה תוך כדי הקורונה, רוב העולם עוד היה סגור, אבל מקסיקו קיבלה תיירים כמעט תמיד. והטיול הראשון שלי היה 16 חודשים באמריקה הלטינית. טיילתי את כל הדרך ממקסיקו ועד ארגנטינה, דרך כמעט כל המדינות באמריקה הלטינית. כשטסתי עוד רובם היו סגורות תחת הגבלות קורונה, ובעצם חיכיתי לאט לאט שעוד ועוד מדינות ייפתחו, וכל פעם שמדינה נפתחה המשכתי עליה. ותוך כדי הטיול הזה עברתי עם עצמי תהליכים, חזרתי בן אדם אחר לארץ אחרי המסע הזה, גם כי טיילתי לבד, וגם כי פעם ראשונה בחיים בעצם הרגשתי חופש מוחלט, נקי מכל מסגרת, מכל מחויבות, ממשפחה ומחברים. אני עושה 100% מהזמן רק מה שנכון ומתאים לי. והתאהבתי באורך חיים הזה, והתאהבתי בהרפתקאות, וקראו לי סיטואציות מטורפות שכשאני מספר אותם לאנשים נשארים עם פה פתוח, חלק טובות וחלק לא טובות, אבל בסופו של דבר אני מגדיר הכל כחלק מהמסע וכחוויות שמעצימות ומגדילות אותי. וזהו, אז זה היה הטיול הראשון. אחריו חזרתי לארץ, עשיתי איזושהי מנוחה, הרגשתי שנכון לעשות הפסקות ולא נכון לטייל ברצף, כבר התגעגעתי למשפחה, לחברים. הגעתי בארץ כמה חודשים, עברתי לאילת, חסכתי כסף מחדש, עשיתי עוד כמה טיולים קטנים באמצע, וכשנגמרה התקופה באילת ושוב היה לי כסף בחשבון בנק, טסתי ליבשת, אני חושב שהכי סקרנה אותי מאז ומתמיד, שתמיד הייתה איזה מסתורין מבחינתי, לאפריקה. איזושהי יבשת שהרבה פחות אנשים מטיילים בה, וקניתי כרטיס כיוון אחד לקניה, ומבחינתי באמת אפריקה הייתה מסתורין, לא ידעתי למה אני מגיע. בסוף אמריקה הלטינית, כל כך הרבה אנשים מטיילים שם, אנחנו פותחים את האינסטגרם, אנחנו רואים כל כך הרבה תמונות של אנשים שם, אבל אף אחד לא יודע כלום על אפריקה. וזה היה מבחינתי לצאת לאתגר אמיתי. כי לא משנה כמה זמן טיילתי באמריקה הלטינית, ולא משנה שהגעתי שם למקומות מיוחדים, בסוף הרגשתי שזה קל. אמריקה הלטינית נורא בנויה לתיירים, מרכז ודרום אמריקה. חיפשתי קצת את האתגר, קצת את המשהו הישרדותי יותר, קצת באמת לצאת ולגלות מקום שפחות אנשים מגיעים אליו. וזהו, ואני כמעט חצי שנה באפריקה. כרגע אני בדרום אפריקה, והגעתי את כל הדרך מקניה. זאת אומרת, פעם האחרונה שהייתי על מטוס, זה היה לטוס מישראל לקניה. עברתי 11 מדינות מאז, אני תכף מגיע לנקודה האחרונה שלי למסע הזה, שזה קייפטאון בדרום אפריקה, ואת הכל עשיתי באוטובוסים מקומיים. והמסע הזה היה מאוד מאוד שונה מהמסע הקודם, מהרבה הרבה בחינות, הוא היה הרבה יותר מאתגר מהרבה הרבה בחינות,
אבל נחשפתי וראיתי פה דברים שעיצבו אותי ושינו אותי ושינו לי את הפרספקטיבה בצורה מטורפת. והיום אני באיזושהי נקודה, אני תכף חוזר לארץ לביקורון. מבחינתי אני מגדיר את עצמי כרגע כ-100% נווד, יש לי עדיין את האופציה הכלכלית להמשיך לטייל, ואני חוזר לארץ לביקורון. זה היה המסע הכי משמעותי שעשיתי עד עכשיו, ואני יכול להגיד שכרגע התמכרתי וטוב לי. טוב לי האורך חיים הזה של לנדוד, של לטייל, של לפגוש אנשים, של למצוא את עצמי בכל מיני סיטואציות שלא דמיינתי בשום שלב של חיי שאני אמצא את עצמם. וכרגע הכיוון שלי הוא להמשיך עם זה. ואם יש איזושהי גישה שאימצתי לעצמי בזמן הטיולים האלה, היא לחיות את הרגע ולא לחשוב המון המון קדימה. ובסוף, המנטרה שלי היא שאני בן 25 היום, והרבה חבר'ה בני גילי בגיל הזה כבר סוג של לחוצים. לימודים, עבודה, משפחה, ואני פשוט לא נופל לזה. אני בן 25, יש לי עוד הרבה זמן. אנשים צפו צפו חיים היום עד גיל מאוחר, ואני מרגיש שאני מקבל השכלה בדרכים, ורוצה להמשיך לעשות את זה. מה יהיה הלאה? אני לא יודע עד הסוף. אבל כרגע אני מנסה לחיות את הרגע ולעשות מה שעושה לי טוב, וזה מה שאני עושה. וככה בגדול. מגניב, תשמע, מטורף. אני בטוח שיש לך הרבה ביטחון, אני לא יודע אם זה מההתחלה היה לך, או משהו שפיתחת עם הזמן, כי אני יכול להגיד שמנקודת מבטי, ברגע שבאמת התחלתי להבין שבא לי גם לחיות אורח חיים קצת, אתה יודע, אתה ואני לא בדיוק אותו דבר, אבל גם כאילו באמת ללכת, אני מדבר באמת של ללכת, בהיבט של ללכת נגד הנורמות, ובאמת להקשיב יותר אל הלב, ולא לקבל שום מציאות כפי שהיא, אז ברגע שמתחילים להבין שזה כיוון שיותר קורץ לך, גם עולים הרבה, אני יודע שכאילו, גם אם אף אחד לא אומר לך כלום בצורה ישירה, כן, כאילו בתוך עצמך עולים הרבה התנגדויות כאלו, של רגע, אולי אני עושה משהו אידיוטי, אולי אני דופק את עצמי בעתיד, אולי... אולי אני אתחרט על זה מתישהו, או יכול להיות שאני רודף אחרי איזשהו חלום שהוא, אתה יודע, אני לא יודע מה, סתם כאילו אשליה, או לא יודע, כל מיני דברים כאלו, ופשוט נשמע שיש לך מלא ביטחון, אז זה איזשהו תהליך, או שמההתחלה היה לך את זה, וכאילו... בגדול אני מאמין בדרך שלי 100%, ורוב הפידבקים שאני מקבל מהסביבה, כשאנשים מכירים אותי לעומק ומבינים, לא מדובר פה באיזה קוקו שבורח מהחיים, אלא ההפך, יש פה מישהו שמאמין בדרך שלו והולך איתה עד הסוף, ויש לה המון יתרונות, ומי שמכיר אותי לפני ואחרי שהתחלתי לטייל, ורואה את התהליכים המטורפים שאני עובר בזמן המסעות שלי, בדרך כלל מבין שאני כנראה בדרך הנכונה ובכיוון הנכון. מן הסתם יש הרבה גישות, ההורים שלי צריכים להתמודד עם ילד, שאני בטוח שהיה להם יותר נוח, אם כבר הייתי, לא יודע מה, עם בת זוג או מאורס, בזמן תואר, ומתקדם הלאה, כי זה נוח להורים, לעומת, אמא, אני לא יודע איפה לישון היום בטנזניה, אבל יש פה איזו משפחה שמארחת אותי, אל תדאגי, רק שאין אינטרנט, אז נדבר שבוע הבא. אז להורים, מן הסתם, אני עושה חיים קשים לפעמים. וכן, לא כל המשפחה ולא כל החברים מבינים ומקבלים את זה עד הסוף. הכי מעניין זה כשאני פוגש כל מיני אנשים שזה מאוד רחוק מהתרבות שלהם. אני אפילו לא מדבר על האפריקאים, אפילו כל מיני אירופאים כאלה שאני פוגש בכל מיני מדינות שבאים לעשות פה טיולים קצרים, וכשאני מספר להם על עצמי ואומר להם, כן, אני בן 25, לא למדתי עדיין, כן, אני מטייל כבר שנתיים וחצי בעולם. התפיסה הזאת נורא נורא מוזרה להם, אני פוגש חבר'ה שקטנים ממני בשנתיים והם רופאים כבר. אז... מטורף. כן, יש הרבה תגובות... לגמרי. יש הרבה תגובות מהסביבה ש... באס עליהם גם. תשמע, אין דרך נכונה, אבל כן, אני רואה ומקבל הרבה פעמים את הפידבק הזה, הרבה פעמים בעיקר מאירופאים שאצלם בחלק מהמדינות התרבות היא ממש, אתה בן 18, סיימת תיכון, יאללה ללכת ללמוד, והם הולכים ללמוד באמת לפני שהם יודעים בכלל מה הם רוצים לעשות, הם הולכים ללמוד כי הולכים ללמוד, וזה משהו שאני לא מאמין בו. אנחנו חיים היום לדעתי בתקופה שאפשר להצליח ואין ספור דוגמאות בלי ללכת ללמוד, וזה עוד לפני שבכלל הגדרנו מה זה להצליח. אם אנשים, אם יש למישהו חלום להיות רופא, ובשביל להגשים את החלום הזה הוא צריך ללכת לאוניברסיטה וללמוד 7 שנים, אני הכי בעד בעולם, אני חושב שזה מדהים ואין שום דבר נגד זה. אנשים שהולכים ללמוד כי הם הולכים ללמוד, הרבה פעמים בעיניי, לאו דווקא אולי הדרך. קצת על אוטומט. קצת על אוטומט, כן, קצת על אוטומט.
ובישראל הרבה פעמים אני מאוד מרגיש את הלחץ הזה, הרבה פעמים כשאני פוגש ישראלים מטיילים והם שומעים את הסיפור שלי, הם כזה, אתה חייב ללמוד, אבל איך תצליח בלי תואר? יש לנו איזה משהו בתרבות של מרוץ החיים בוער בנו, מרוץ החיים בוער בנו. כן, זה נורא, וכן, נורא מאפיין בארץ. אני נורא בטוח בדרך שלי גם, כי באמת, אני חושב שאני לוקח את זה קצת יותר באיזי מכולם. אני לא סגרתי עדיין שום אופציה מבחינתי, אני בן 25. אני יכול לקבל החלטה, גם עוד שנה, שנתיים, שלוש, ארבע וחמש, גם להיות רופא. וכן, אם בגיל 30 אני החליט שבא לי להיות רופא, וצריך בגיל 30 לשבת, להשלים בגרויות, לעשות פסיכומטרי, לנסות להתקבל לרפואה, וללכת ללמוד רפואה, אני אהיה רופא מבוגר. אבל אני עדיין יכול להיות רופא, לא חסמתי שום אופציה. ואני יודע שבכל שלב אני אהיה שלם עם ההחלטות שלי, כי אני אזכור את כל הדברים שהטיולים האלה והמסעות האלה נתנו לי. ואני מנסה להתרכז ברגע הנוכחי והספציפי הזה. אני פוגש חבר'ה בכל טווח הגילאים שמטיילים ועושים את מה שאני עושה, ואני חושב שזה תמיד אפשרי לעשות את זה, ותמיד אפשרי גם ללכת ללמוד, ותמיד אפשרי, זאת אומרת, לא סגרתי עדיין שום דלת באורח חיים הזה שבחרתי. כן, נכון, יש משהו במנטליות קצת לדעתי בארץ, שבאמת אם אתה לא מתחיל דברים בטיימינג מסוים, אתה מפספס איזושהי רכבת. זה קטע, קטע הזוי, כאילו גם אם בזוגיות, אז מה, אתה תתחתן מאוחר, הילדים שלך יהיו מבוגרים, ואתה תלך לאוניברסיטה וכולם יהיו קטנים ממך, וכאילו מלא תרחישים שגם אם הם נכונים, אז כאילו so fucking what. דרך אגב, אני התחלתי ללמוד בגיל 25, וכן, ווואלה, הייתי כאילו השני הכי מבוגר בכיתה, אבל דווקא אהבתי את זה, אחי, דווקא זה היה כיף, כאילו, אתה יודע, הסתכלו עליי כזקן השבט, וגם הייתי הרבה יותר בשל, אתה יודע, כאילו, היו נגיד, סתם, כל מיני, כל פעם שהיו נגיד תקופות מבחנים, או עבודות נורא קשות, או דברים שהם באמת, כאילו, אתה יודע, עכשיו, עומס ממש רציני, וכאילו, שאתה מתחיל שבוע ויש לך איזה 800 מטלות, ומלא שיעורים להגיע אליהם, ו... דברים כאילו שאין לך מושג איך לגשת אליהם, ואתה רואה אנשים, אולי זה גם קשור לזה שהייתי כאילו קצין, וגם, אבל גם זה שטיילתי הרבה, וגם שבאתי מבוגר, אבל אתה רואה הרבה חבר'ה שהם כאילו לא ידעו איך לאכול את זה, כאילו שהם מקבלים איזושהי רמה של אתגר או קושי, והם נכנסים כאילו למקום של קריסה נפשית כמעט, אחי. לגמרי. לגמרי, לגמרי. כן, אין ספק. אין ספק. שזה יתרונות ש... שיש יתרונות, כן. שיש אפילו יתרונות בלקחת את זה בצ'יל ולחכות. אתה יודע, הרבה פעמים שאני מטייל ואני פוגש חבר'ה שמטיילים הם מטיילים בלחץ, כי הם שמים לעצמם דדליין, כי הם רוצים לחזור לארץ, כי הם חייבים לעשות פסיכומטרי, כי הם חייבים להתחיל ללמוד השנה, כי... מכל מיני סיבות ותירוצים, והרבה פעמים אני מרגיש שהם קצת מפספסים את מהות הטיול. אתה יודע, אין דרך נכונה לטייל, והכל בסדר והכל נכון, אבל חבר'ה שבמקום לקחת רגע את התקופה הזאת של סיימתם מחויבות של כל כך הרבה שנים, סיימנו שירות צבאי, זה משהו שרוב העולם לא עושה. במקום לקחת את התנחתה הזאת לרגע באמת, לעבור איזה מסע של נחת, של באמת רגע לשחרר את הסטרס, את האורך חיים שאנחנו חיים בישראל, ו-100% ליהנות מהרגע וליהנות מהמסע ולגדול ולהתפתח בו, הם כבר חיים את הלחץ לשלב הבא, ללימודים, לפסיכומטרי, לעבודה, לא משנה מה, תוך כדי הטיול. אז כן, יש לנו איזה משהו כזה, בייחוד בישראל, של מרוץ העכברים. ואני חושב שלהרבה אנשים יעשה טוב קצת לשחרר ממנו, כי בסוף, פוטפו, אנשים, האורך חיים עלה היום מאוד, יש לנו הרבה זמן לקבל החלטות, לעשות טעויות, להתחרט, ובסוף, כמו שאתה אומר, יכולים להיות לזה גם יתרונות להתחיל את החיים קצת יותר מאוחר. כן, וגם אתה יודע, כשאנחנו אומרים להתחיל את החיים, זה גם אמירה שהיא די הזויה, כי כאילו, מה זה להתחיל את החיים? גם שאתה מטייל את החי, וגם שאתה לא מטייל את החי. זה היה... כל עוד אתה עושה משהו שמפיק לך תועלת, אתה בתכלס את החי. זה היה נטו פרייז כזה. אפילו יותר מזה, ששואלים אותי, נגיד, מה עם לימודים? אני אומר להם, מה זאת אומרת? אני לומד כבר שנתיים וחצי. הייתי בסיטואציות ובמקומות שלמדתי עליהם כל כך הרבה, הפרספקטיבה שלי לגבי כל כך הרבה דברים השתנתה, התכונות אופי שלי התעצבו והשתנו, אני לומד כל הזמן כשאני מטייל, כל מפגש עם בן אדם נותן לי משהו, מעצים אותי, כל חוויה, גם אם באותו רגע היא טובה או רעה, גם אם אני בתקופה קצת יותר קשה, היא מעצימה, היא בונה אותי, אני מרגיש שאני בן אדם הרבה יותר בוגר, הפרספקטיבה שלי לגבי כל כך הרבה דברים, כל כך רחבה, אני יודע לקרוא אנשים בצורה יותר מהירה, אני מרגיש שאני רגיש יותר,
שאני בוגר יותר, שההתנהלות החברתית שלי היא טובה יותר, אני לומד כל הזמן. אז ברור שאני חי, ברור שאני בשיא חיי, מה זאת אומרת? שיא שרק הולך ועולה. כן, נכון, נכון, אבל כן, אתה צודק, באמת זה הרבה באמת המיינדסט שבאים איתו לטיול, אם זה רק עניין של לבוא ולסמן וי על הרבה אטרקציות, אז כאילו פחות גם, פחות מסתכלים על הטיול, כמו איזושהי חוויה שבאמת באה ללמד אותנו וזה. אבל תגיד, נגיד עכשיו שאתה פגשת נגיד כל מיני מטיילים באפריקה, במסע הזה, שזה כבר, שלך זה כבר המסע הארוך השני, אבל בטח פגשת שם נגיד הרבה חבר'ה שזה בטיול, יש גם חבר'ה שהם בטיול אחרי צבא טסים לאפריקה, שדרך אגב זה חבר'ה שאני מעריך אותם, כי הם חבר'ה אמיצים והם מחפשים משהו באמת פחות מוכר. בטח גם אתה רואה את החבר'ה ששם. זה אחד היתרונות הגדולים של אפריקה, שאין פה הרבה מטיילים, ואני מוצא את עצמי המון המון לבד, אבל כשיש מטיילים, זה תמיד חבר'ה מגניבים. זה יתרון גדול. אז זהו, אז כאילו שאתה פוגש, נגיד, פגשת עכשיו במסע הזה חבר'ה שהם בטיול אחרי צבא שלהם, ואתה כבר במסע שני. אז איזה שאלות בדרך כלל הם שואלים אותך של כאילו, אתה יודע, זה שהם רואים אותך כבר במסע שני, שני שהוא ארוך, ושאתה כזה עם הפילוסופיה הזו, וזה כאילו, איפה, מה כאילו הכי מעניין אותם לגבי זה, או מה אתה מוצא שהם הכי שואלים אותך? בדרך כלל כשאני מספר את הסיפור שלי לאנשים הם מתעניינים, אתה יודע, זה לא נפוץ מישהו שמטייל שנתיים וחצי, שעשה טיול כל כך ארוך, ויצא עוד פעם לטיול ארוך, וכרגע מתכנן להמשיך לטייל. בדרך כלל יש כל מיני שאלות, הרבה פעמים זה השאלות, כמו שדיברנו עליהם, אבל מה אתה לא רוצה ללמוד, אבל מה אתה לא רוצה להשתקע, ומה אתה מתכנן לטייל כל החיים. וכן, והרבה פעמים גם זה כל מיני שאלות פרקטיות, כי בסוף צברתי המון המון ניסיון, אני לא מטייל היום באותה דרך כמו שטיילתי בהתחלה. אני חושב אבל שאחד הדברים שאני מסביר או מראה למטיילים האלה, כי בסוף אין מה לעשות, שמטיילים הרבה זמן, יש דברים שנשחקים, זה משהו שאני מאוד מרגיש על עצמי. דברים שהיו מרגשים אותי לפני שנתיים וחצי, מרגשים אותי פחות היום. הדוגמה הקלאסית שאני תמיד נותן לאנשים זה מפלים. אני זוכר שכשהתחלתי לטייל, נחתי במקסיקו, פגשתי חבורת אוסטרלים, הם סיפרו לי שהם נוסעים למפל, איזה 4 שעות נסיעה, והתלהבתי ונסעתי איתם, והיה מפל מהמם. וכל כך נהניתי, ובאמת חזרתי ואמרתי, וואו, איזה יום מדהים, איזה טבע, איזה כיף. ושלא תבינתי לא נכון, אני עדיין אוהב מפלים, וטבע זה כיף, אבל תריץ שנתיים וחצי קדימה, ראיתי אלפי מפלים מכל הסוגים, הייתי במפל השני הכי גבוה בעולם, הייתי במפלי אגווסו, הייתי במפלי ויקטוריה, יש מדינות, בפירו, בטנזניה, אתה עושה נסיעה של שעה, אתה רואה 300 מפלים, מפלים לא מרגשים אותי באותה צורה, וכמו מפלים, זה נכון לעוד המון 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 דברים, ולהרבה סוגים של טבע, ולהרי געש, ולהרים מושלגים, ויערות גשם, ונחלים. הדברים האלה עדיין מהממים, ואני נורא אוהב טבע, וזה תמיד כיף לי, אבל הריגוש יורד. ואותי, מה שבעיקר מחזיק, ומה שבעיקר כל כך, המוטיבציה שלי והאנרגיה שלי רק עולה ועולה, והרעב שלי להמשיך את הטייל רק עולה ועולה, זה בעיקר אנשים. זה משהו שאני מרגיש שלא נמאס לי ממנו. שנתיים וחצי הכרתי אלפי אנשים כבר, מעשרות מדינות והמון תרבויות, וזה לא נמאס לי. כי אני באמת מרגיש שמכל שיחה עם בן אדם, אני מקבל משהו, זה בונה אותי, זה מבגר אותי. אז הרבה פעמים שחבר'ה שואלים אותי, כאילו לא נמאס לך, זה משהו שאני מסביר להם. אנשים זה מה שמדרבן אותי. אנשים והחוויות הקיצוניות, החוויות המעניינות שאני אומר, אני יודע שאני יושב רגל על רגל בגיל 70, 80, whatever, והחוויות האלה יוכיחו לי שעשיתי משהו, שהלכתי אחרי הלב שלי, שחוויתי דברים שהרבה אנשים לאו דווקא חווים. כן, שמע, זה נכון, כאילו אני חושב שבאמת באיזשהו שלב אני מתחבר למה שאתה אומר, שאתה כאילו מטייל ורואה עכשיו עוד מפל ועוד איזה פארק לאומי ועוד איזה אגם מטורף והרים והכל, ובאמת באיזשהו שלב אני חושב שאתה כבר כאילו צובר איזשהו קילומטראז', אז אתה כאילו אומר, טוב, התפאורה כל הזמן, התפאורה משתנה, אבל זה באמת קצת כאילו התפאורה. ובתכלס האופי של הטיול זה באמת, הצבע שנכנס האמיתי לטיול, זה באמת האנשים, כי גם אתה מגיע למקום ואתה פתאום נכנס לעולם שלם. סתם, עכשיו נגיד, אתה רואה שאתה כבר חצי שנה בעולם הזה של אפריקה, ואתה פתאום נחשף לכאילו כל מיני תכונות או צורות התנהגות של אנשים, שלא דמיינת בכלל שבני אדם יכולים כאילו להתנהג ככה, נכון? כאילו אתה אומר, זה לא משהו שאני מכיר.
לגמרי, לגמרי. אז אני יכול להגיד שנגיד ההבדל העיקרי מבחינתי בין אפריקה למסע הראשון באמריקה הלטינית, יש המון הבדלים, זה טיולים כל כך כל כך אחרים, אבל אחד ההבדלים העיקריים הוא שבדרום אמריקה גם מאוד מאוד התרגשתי לפגוש גם המון ישראלים והמון אירופאים, יש שם המון המון מטיילים, אתה יודע, פגשתי מגוון תרבויות גם של אנשים שמטיילים, ולאו דווקא אנשים שחיים במדינות. מן הסתם okay. גם התרבות הברזילאית והארגנטינאית והמקסיקנית היו לי מדהימות ומהממות לראות. אבל באפריקה באמת פגשתי תרבות מאוד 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 שונה, וגם שהרבה פחות הכרתי, כי שוב, אמריקה הלטינית, למי שיש אינסטגרם הוא מכיר הרבה דברים. ופה okay. אתה לא רואה אנשים בזימבבואה ולסוטו ביום יום באינסטגרם. ופה בעיקר מה שהיה כל כך פותח ומרחיב את התודעה מבחינתי, היה לראות את המקומיים ואת הדרך שהם חיים. וגם אין מה לעשות שאפריקה יבשת הרבה יותר ענייה, ונחשפתי פה גם להרבה דברים שלא היו לי קלים לראות. אני הרבה פעמים אומר, בחצי שנה האחרונה הסתכלתי לעוני בעיניים. גרתי אצל מקומיים, גרתי אצל משפחות מקומיות, תפסתי טרמפים, מצאתי את עצמי בכפרים של אנשים שלא ראו איש לבן, לפעמים אף פעם, תינוקות פני חמש, ראו אותי והתחילו לבכות, כי זה פעם ראשונה שהם רואים איש לבן במציאות. אז כן, ראיתי פה תרבויות, אתה צוחק, אבל זה קרה לי עשרות פעמים ביבשת. התחילו לבכות, מה, הם נלחצו כאילו? הם חשבו שאתה איזה רוח לפעמים? כן, כן, תקשיב. פגשתי תינוקות שמעולם לא ראו איש לבן. ולפעמים בני חמש, שש כבר, לא ממש ממש תינוקות. כן, הגעתי למקומות שבאמת מטיילים לא מגיעים אליהם בחלק מהמקומות. אז כן, התרבויות פה, זה מבחינתי משהו שהיה שונה, כי אני יכול לכתוב ספר על זה שבאפריקה התרבות היא מאוד מאוד שונה בהרבה דברים, ובגלל זה אמרת קודם שאתה מאוד מחזיק מחבר'ה שמטיילים פה טיול ראשון אחרי צבא, אני מאוד מחזיק מחבר'ה שמטיילים פה טיול אחרי צבא. כאילו, אני זוכר את השבוע הראשון שלי באפריקה, אני חושב שזה הקף הטיול הכי גדולה שהייתה לי, להסתובב ולחוות בפעם הראשונה את האינטנסיביות והתרבות האפריקאית, זה משהו שלוקח קצת זמן להתרגל אליו ולהבין שהוא לא מרתיע. ואני חושב שאחת המחשבות העיקריות שהיו לי זה, וואו, אני לא מאמין שיש פה חבר'ה שעושים טיול ראשון, זה אינטנסיבי, זה קשוח. יש סיבות לזה שהיבשת הזאת פחות מטוירת. כן, נכון. וזה הרבה דברים, זה הרבה דברים. זה גם, דרך אגב, אפריקה עד היום כי כבר הרבה פה בפודקאסט, ואני דווקא מאוד שמח על זה. כי זה מקום שהייתי רוצה לעודד יותר אנשים לטייל בו, כי הסטיגמה שלו בעולם היא כזאת שלילית, ולא בצדק. אתה בטח מסכים איתי בזה. במיליון אחוזים. וכן, וזה באמת, זה כמה וכמה דברים שמצד אחד הופכים את אפריקה לכזאת מיוחדת, אבל מצד שני גם, אולי בעצם ככה מתדלקים את הסטיגמה השלילית הזאת, זה יכול להיות גם העוני, וגם החוסר בתשתיות, וגם זה שכאילו כל האימפריאליזם והעבדות גם כאילו זימברו אותם, זה תכלס הכל דברים שהם קשורים אחד בשני מבחינה היסטורית, אבל... תשמע, חשוב להגיד רגע, אפריקה זה יבשת, הרבה אנשים הרבה פעמים מתייחסים אליה כמדינה, זה היבשת עם הכי הרבה מדינות, יש באפריקה 54 מדינות, וגם יהיה סיישל, וגם מרוקו, וגם דרום אפריקה, וגם מצרים, וגם סיירה לאון זה חלק מהיבשת, אבל כל אחת מהן רחוקה שנות אור אחת מהשנייה. אז צריך לזכור שיש הרבה אזורים באפריקה, ולכל אחד יש את האופי שלו, והתרבות שלו, השנות פה מאוד משתנות אחת מהשנייה. אי אפשר להסתכל על כולם כאיזה משהו אחיד, אבל באופן עקרוני אפשר להגיד באופן גורף, שהתשתית למטיילים פה והכמות מטיילים פה, היא הרבה הרבה יותר נמוכה מכל שאר היבשות. כן. וכן, זה אחד הקסמים שמצאתי פה. אני יכול להגיד יש פה המון דברים שהשאירו אותי. אתה יכול לדוגמה נגיד לדבר הזה? אתה אומר תשתית גרועה. מהחצי שנה האחרונה איזה סיפור, שבו כאילו באמת אתה אמרת, טוב, עמק איזה חרה פה לעבור את המקום הזה, או... כן, בטח שאני יכול לספר. הייתי במלאווי, זאת מדינה קטנה במזרח אפריקה, וזו מדינה מאוד מאוד ענייה, זו מדינה מהממת, זו אחת המדינות שהכי נהניתי ואהבתי אותן. האנשים שם פשוט, כולם מחייכים, זה פשוט משהו מדהים, הם גם מדורגים מאוד גבוה במדד העושר העולמי. אף פעם לא הייתי במדינה שאתה פשוט הולך וכולם מחייכים, וכולם כל הזמן עם חיוך על הפרצוף מבוקר עד ערב, זה פשוט מדהים. הדיסוננס... זה מה שאתה אומר, מה הם שותים שם? לגמרי. דיסוננס מטורף בין מדינה
אבל שבורה, תשתיות שבורות ולכלוך, ובאמת, עוני קיצוני, הייתי שם, הגעתי לכפרים, אני שואל אנשים איפה המקולת פה, אני נכנס למקולת, יש עגבניות ובצל. זהו, זה מה שמוכרים, זה מה שיש לקנות בכפר. ומצד שני, כולם שמחים, ואני נכנס למקולת הזאת, והמאמה שמוכרת שם, יש לה רדיו קטן, חצי שבור, והיא רוקדת למוזיקה, יושבת בחנות, עומדת בחנות ורוקדת לצלילים. אני שואל אותה, מה איתך? והיא אומרת לי, כיף! הם נורא נורא שמחים שם, זה הדיסוננס מטורף. אז אני יכול להגיד שקמתי בוקר עד, הייתי בצפון המדינה, ורציתי להמשיך בצפון המדינה, נסיעה של משהו כמו 150 קילומטר. והשעה הייתה כבר 11 בצהריים, הסתכלתי בגוגל מפס, ראיתי, זה 3 שעות נסיעה מפה, איזה שטויות, אני אעשה את זה. ויצאתי לדרך, ובמלאווי אין כל כך תחבורה ציבורית, הם בעיקר מתניידים שם עם מכוניות פרטיות שמתפקדות כמונית רגילה. זאת אומרת, כמונית שירות, כאוטובוס, היא בעצם מעלה אנשים ולוקחת אותם איתם. קלאסי. אוטו רגיל, 5 מקומות, אני חושב שבסי היינו 13 אנשים בפנים. פשוט יושבים אחד על השני, אמהות, הורים, זקנים, ילדים, צפופים, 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 צפופים. איפה היית ממוקם? זה בכל... הייתי בצפון, זה היה קצת אחרי שחציתי את הגבול מטרנטנזניה. לא, בתוך האוטו, של ה-13 איש. איפה הייתי ממוקם? הייתי ממוקם, אתה יכול לקרוא לזה מאחורה באמצע, אבל אתה יודע, זה 5 אנשים על 3 מושבים מאחורה. מתחת לכולם. על רגל ימין. בדיוק, על רגל ימין יושבת עליי איזה מאמה, שעליה יש 2 ילדים, על רגל שמאל שלי עוד איזה בחור. אני מחבק את 2 התיקים שלי ומחבק את התינוק שיושב עליי. בואו לא נתחיל לדבר על הריחות שהיו בנסיעה הזאת. ונוסעים, נוסעים, נוסעים, הכבישים נורא נורא דפוקים, וכל הזמן יש חורים בכביש, ואנחנו מתקדמים נורא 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 לאט, גם כי המצב של הכביש דפוק, וגם כי הנהג עוצר, מישהו עולה, מישהו יורד. האוטו מתרוקן, אז מחכים שהוא יתמלא מחדש, כי זה לא משתלם לו לנסוע עם האוטו ריק. יש פאנצ'ר, אז עוצרים רגע לתקן את הפאנצ'ר. מתחיל גשם, הכביש מוצף, מחכים שהגשם יפסיק. אתה יודע, אנחנו לא מתקדמים, ולא מתקדמים, ולא מתקדמים, ולא מתקדמים. ותכף מחשיך, ואחד החוקים שלי זה לא לעשות נסיעות באפריקה בלילה, אלא אם כן זה אוטובוס לילה מוסדר במדינות שבחלק מהמדינות יש כאלה, אבל לרוב עדיף לא לנסוע בלילה, כי אין תאורת רחוב, כי הסכנה קצת עולה. והנסיעה הזאת של, שאמורה לקחת 3 שעות לפי גוגל מפס, לקחה 7.5 שעות. ואתה יודע, אני בסופו של דבר מבין שאני כנראה לא אגיע היום, ואני אמשיך את הנסיעה בחור. אז אני שואל את הבחור של ידי, תגיד, יש איזה כפר אולי לפני, שאני יכול לעצור בו? והוא אומר לי, כן, בוא, אני יורד בכפר לפני, תבוא איתי. הוא לוקח אותי לאיזה גסטאוס מקומי, לאיזה חדר שעולה 6 שקלים ללילה, ואני מקבל מיטה, מסריחה, ואני רואה קונדומים משומשים על החלון, ומקלחת, שהמקלחת היא בעצם דלי של מים קרים. ואתה יודע, אלה סיטואציות שאני מוצא את עצמי ואומר, וואי, הייתי 7.5-8 שעות היום במונית הזאת, כל מה שבא לי זה להתקלח, להוריד ממני את הסירחון של הדגים שאנשים עלו איתם למונית הזאת, ואני ישן על מיטה כל כך מגילה. אז כן, יש אתגרים בלטייל באפריקה. ומנגד, פגשתי פה אנשים שפשוט שינו לי את התפיסה, כי הדבר הכי מדהים מבחינתי באפריקה זה הדיסוננס בין העוני לבין השמחה, ולבין כמה אנשים הם טובים. זה מבחינתי הדבר המדהים ביותר שראיתי בחצי שנה האחרונה. הגעתי למקומות באמת של אנשים, אין כלום במושגים שלנו. הם מרוויחים שכר אפסי, ויש להם 2 עצי מנגו וכבשה בתוך בית בוץ, והם באמת שמחים, והם באמת מחייכים, והם באמת טובים, והם באמת מוכנים לחלוק את מה שיש להם, וזה מבחינתי היה הדבר המדהים ביותר שראיתי וחוויתי בטיול הזה. שמע, לגבי הסיטואציה זה מדהים, ואני תכף אגיד משהו על זה, אבל לגבי הסיטואציה שסיפרת עם הרכב, אני מה שעובר לי הרבה פעמים במצבים האלו, זה אני לא מאמין שאני פה מרצון. אני לא מאמין שביוזמתי הבאתי את עצמי לחרה הזה. לגמרי. תשמע, היו לי פה לא מהסיטואציות שתפעתי את זה ואמרתי, מה אני עושה? יש לי חדר ומיטה נוחה בבית שמחכה לי, מה אני עושה פה בכפר במלאווי? כן, גם יכולת לטייל באירופה, בהוסטלים, אתה יודע, מסודרים, נקיים, זה. אבל אני אומר, גם סיטואציות כאלה וגם סיטואציות שקרו לי, שגם ניסו לשדוד אותי ושרגשתי באמת סכנה או אחרת, אני אומר בסוף, הכל חלק מהמסע, מכל חוויה אני יוצא מחוזק יותר, גדול יותר, חכם יותר, והכל לטובה בסוף. הכל קורה מסיבה. טוב, זה קצת רוחני. זה קצת רוחני, כן. זה קצת רוחני, אבל אני באמת מאמין בזה.
כן, שמע. כן, זה דרך אחת באמת להסתכל על זה, ודרך אגב, מי אמרה את זה פה בפודקאסט לפניך גם? מעיין. מעיין. מעיין גם אמרה את זה. היא אמרה כל דבר שקורה לי, גם שהיא סיפרה נגיד שגנבו לה, היא חנתה בסלנטו בהוסטל של איזה בחור מבוגר, היא חנתה את הוואן שלה, עם כל הציוד צילום שהיא קיבלה מפייפל שקנו לה כדי לצלם שם כזה סיפור. זהו, פשוט הפשיטו לה את כל הוואן, והיא אומרת כאילו גם זה כל דבר זה שיעור שאני כנראה צריכה ללמוד. אני מאמין בזה באמת, קודם כל איזה מדהימה מעיין, אחד האנשים המדהימים שפגשתי בחיי, אבל אני לגמרי מאמין בזה. בשנתיים וחצי האחרונות, באקוודור חתכו לי את המכנסיים תוך כדי נסיעה כדי לנסות לשדוד לי את הארנק, ובהונדורס מצאתי את עצמי לוקח אוטובוס ביום של הפגנות, כי לא הייתה לי שום ברירה, והפגנה עצרה את האוטובוס והתחילה לשבור את האוטובוס כשאני בפנים, וכן, היו סיטואציות פחות נעימות גם, וגם באפריקה, אני יכול להגיד, טפו-טפו, לא הייתה לי פה שום סיטואציה שהרגשתי בה סכנה ממשית לחיי, אבל היו פה סיטואציות כמו שתיארתי, שאמרתי לעצמי, מה לעזאזל אני עושה פה, ואני באמת מאמין שהכל שיעור, והכל בא ללמד אותי דברים, ומכל הסיטואציות, גם האלה, יצאתי מחוזק בסוף. כולו מן אללה. הכל מן אללה, כן. ותשמע, אני חושב שגם מה שאמרת ש... לגבי החבר'ה שהם אין להם כלום, יש להם שתי כבשות ומנגו, או שני מנגוים וכבשה, אז אני חושב שהבעיה שלנו, זה שאנחנו כל כך פתוחים לעולם, ורואים מסביבנו כאילו עושר בעין, ורואים, אתה יודע, עם כל גם עם כל האינטרנט, אפילו זה בעיה של העולם המערבי, שאתה רואה כל כך הרבה שפע, וכמובן שגם מה שאתה רואה זה רק הטוב, וזה רק היופי, ורק הכיף, ורק הנוצץ, אז אתה כל היום, למה אתה לא באמת שמח בחלקך? כי אתה כל היום תקוע על המטרות הבאות שלך, ועל מה שאין לך. לגמרי. והם, היתרון שלהם שם במקומות האלו, זה שהם, אני יודע שיש כאלה שכן, יש להם אולי אינסטגרם, וכאלה בכל מיני כפרים, סבבה. אבל עדיין, זה לא ברמה שלנו. וכאילו, ברגע שאתה לא כל היום מסתכל על חיים נוצצים של כל העולם, אז אתה גם הרבה פחות משווה את עצמך, והרבה פחות מרגיש שחסר לך. תעסוק במה שיש לך, לגמרי, לגמרי. תשמע, זה משפט נורא נורא קלישאתי, אבל אני באמת מרגיש אותו בכל ליבי, אחרי הטיול הזה ותוך כדי הטיול הזה באפריקה, שבאמת שום דבר לא מובן מאליו. זה משהו שבאמת קיבלתי פה. ראיתי פה עוני באמת שהוא מכפיר בהגדרות שלנו. עוני כמו שלא הכרתי לפני. לא אנושי. ראיתי אנשים ש... כן, אנשים שצמאים, שרעבים, שמתחננים שאני אביא להם עט, כי הם צריכים עט בשביל ללכת לבית ספר. והם עדיין שמחים. זה היה מבחינתי שיעור של... אנחנו עושים, אנחנו חיים אורח חיים בישראל, כשאנחנו הולכים וקונים מסטיק בסופר, אף אחד לא מעריך את זה. אף אחד לא בא ואומר, איזה כיף שאני יכול להרשות את מילה לקנות. בסופר. זה משהו שהוא נורא טבעי לנו, זה הכי פשוט בעולם. מי לא יכול להרשות לעצמו לקנות מסטיק? מתלהלים על שטויות. לגמרי. זה שיעור חשוב שלמדתי באפריקה. מה, להעריך את מה שיש לך, או מה? להעריך את מה שיש לי, ולהבין שהדברים האלה לא מובנים מאליו. אתה יודע, היה איזה שלב שהייתי באוגנדה, גרתי חודש בכפר מאוד מאוד עני, וחברים שלי מהבית יצאו למסיבה באותו יום. ואמרתי כאילו, זה פשוט כזה דיסוננס מטורף. יש פה אנשים שכל ימי חייהם לא יוכלו להרשות לעצמם להוציא את הסכום כסף שחברים שלי מוציאים היום במסיבה הזאת. אני חושב שאף אחד מהם לא היה מלא בתחושה של איזה ברי מזל אנחנו, שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו ללכת למסיבה הזאת היום ולהוציא את הכמות כסף הזאת ולחוות את החוויה הזאת. וזה משהו שאפריקה נתנה לי, כן, נתנה לי להעריך את הדברים הקטנים האלה, קלישאתי ככל שזה יהיה, הדברים האלה לא מובנים מאליו, זה שיש לנו, זה זכות שאנחנו נולדנו במדינה ונולדנו לחיים, שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לעשות את הדברים האלה.
כן, תשמע, זה מטורף שאני לפעמים, וזה גם קורה לי דרך אגב היום פה בקולומביה, איפה אני נמצא כרגע, אבל באפריקה גם לגמרי, שאתה כאילו, אתה יודע, אני באיזשהו שלב הפסקתי להגיד לאנשים שפגשתי, שאני מטייל בעולם, או נגיד באיזה מדינות הייתי, או דברים כאלו, כי אתה מרגיש שאתה באמת חייזר כאילו מהבחינה הזאת, שבשבילם, הם לא בקושי מטיילים במדינה של עצמם, אז הם בחיים לא הולכים לצאת מהמדינה שלהם. אתה עכשיו לבוא כן, ולהגיד שאתה לוקח טיסות, ומטייל בין מדינות, וכאילו, אתה יודע, חוסך לזה, וכאילו, זה ממש ממש כמו שמחר יבוא אליי ואליך מישהו, ויגיד, הגעתי עכשיו ממאדים, תפסתי טרמפ לפה, כאילו. לגמרי, לגמרי. הנושא הזה הרבה יותר מורכב מאפריקה, כי באפריקה באופן כללי יש... זה נושא, יש בלגן גדול, אפשר לקרוא לזה במערכת יחסים בין האדם השחור ללבן ביבשת. כמעט כל מדינות היבשת היו קולוניות והיו בשליטה של אנשים לבנים, ויש פה איזו הסתכלות שהיא בריאה שלי, בעייתית עדיין כלפי אנשים לבנים. וגם ככה יש פה תפיסה בהרבה מדינות באפריקה, שכשהם רואים איש לבן, הם רואים שטר מהלך. והתפיסה הזאת של... אני מוציא כסף כדי לעבור בין מקומות, הרבה פעמים לא הגיונית להם, אתה יודע, מבחינתם, מה זה לטייל? נכון. אם יש עבודה בעיר בירה, אז נוסעים לעיר בירה, אבל מה זאת אומרת, אתה עבדת וחסכת כסף, ואתה מוציא את הכסף שלך כדי לעבור בין מדינות ומקומות, זה נשמע להם תמוע הרבה פעמים, וגם הערכה שלהם הרבה פעמים היא שגויה, הם מבחינתם שומעים כזה דבר, מדובר פה במולטי מיליארדר, אם הוא יכול כן, לעשות לעצמו כזה דבר. אז אחד הדברים שאימדתי כן. זה ששלימתי ברואן, בזמביה או whatever, אז אני אומר להם, באתי לחופשה של שבועיים. זהו, כי באיזשהו שלב כבר לא נעים לך, המצב, הסטטוס הזה, אין כזה דבר עכשיו, לקחתי לי איקס זמן מהחיים, להיות בסטטוס של מטייל. אין את הפריבילגיה הזאת, כאילו... זה לא, אתה יודע, הם חיים פה בהישרדות ביום יום שלהם, זה נשמע להם תמוע, אתה משלם כסף כדי לעבור בין מקומות, סתם, אבל מה אתה עושה? פעמים שאלו אותי, אבל מה זאת אומרת מטייל, אבל מה אתה עושה? אתה עובד? אתה מתנדב? מה זה מטייל? אז כן, באיזשהו שלב הבנתי שזה קשה להם התפיסה הזאת, ולהרבה אנשים אני אומר שיש לי חופשה מהעבודה של שבועיים, אז קפצתי לזמביה. כן, נכון, נכון. כאילו באיזשהו שלב אתה קולט שהגרסה האמיתית של הטיול שלך היא בשבילם משהו שהוא לא אמיתי. הוא לא כאילו חלק מהמציאות שהם מכירים. ואז זה הזוי, כאילו, תראה מה זה, ההבדל בין המצב שלך למצב שלהם כל כך גדול, שבאמת כאילו לא נעים להגיד את הסיפור האמיתי שלך. תחשוב על זה. לגמרי, ובגלל זה אני אומר, הדברים האלה לא מובנים מאליו. בסוף, רוב אוכלוסיית העולם לא יכולה להרשות לעצמה את מה שאני עושה. רוב האנשים בכדור הארץ לא יכולים לקבל החלטה שהם יוצאים לטייל ולעבור בין מקומות שנתיים וחצי. וזה שיש לי את הפריבילגיה לעשות את זה, זה לא מובן מאליו, זה מדהים. אחד הדברים שלמדתי במסע זה להיות אסיר תודה. זה שיש לנו, להרבה מאיתנו כישראלים, את הזכות לעשות כזה דבר. לגמרי, לגמרי. כאילו, זה מצחיק, כי זה גם באמת הצד השני של המטבע. כשאתה בארץ, אז באמת אנחנו הרבה אוהבים להתלונן על יוקר המחיה, וכמה שהדברים שם יקרים, וזה גם אני יודע שזה חלק מהסיבות שדוחפים אנשים כמוך וכמוני לטייל הרבה בעולם, כי בהרבה מקומות פשוט יותר קל להתנהל, יותר כיף, כאילו, הרבה יותר זול, ואתה כאלה, אבל... כאילו, בסוף באמת, כל היוקר המחיה הזה, בסוף באמת שאתה מטייל, זה כאילו פריבילגיה מטורפת. פריבילגיה מטורפת. לגמרי, לגמרי. כן, ואם יש עוד משהו שלמדתי בטיולים שלי ובכל המקומות שהייתי בהם, זה שלכל מקום יש את השיט שלו והבעיות שלו. תמיד יש בעיות, תמיד אנשים מתלוננים. כל מדינה שהייתי בה, אנשים מתלוננים על יוקר המחיה. לא משנה אם זה ברזיל, קולומביה, ספרד או קניה. תמיד אנשים מתלוננים שיקר. וכן, יקר בארץ, אין ספק. אבל באותה מידה אנחנו גם מרוויחים הרבה כסף, ואנחנו יכולים להרשות לעצמנו, מטבע שלנו חזק יותר מרוב מדינות העולם. גם המתפתחות וגם המערביות, הרבה מערביות. נכון, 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 וכן, בארץ, אתה יודע, באמת זה מאוד נפוץ לאנשים לטייל בחול, וכאילו, כל מיני דברים כאלה, ואתה מטייל, אתה באמת מבין ש... כאילו, סתם, אפילו נגיד איפה אני רואה את זה, בקדע של הטיול אחרי צבא. כאילו, אתה מספר לכל מיני אנשים, כן, בישראל זה נורא נפוץ, שתשים עכשיו לחצי שנה. כאילו, אומר לך, בוא נמה, כאילו, חצי שנה עכשיו מהחיים רק לטייל, זה עזוי. אתה מסביר להם, כן, אבל גם להיות בצבא כמה שנים זה עזוי.
נכון, נכון, זה תרבות אחרת. וזה הזוי, אגב, לאו דווקא רק למקומיים ממדינות מתפתחות, גם לאירופאים, בטח שלאמריקאים, שאצלם זה בכלל לא בתרבות. זה נורא מוזר הרבה פעמים, שאנחנו יוצאים בסופו של דבר ללכת ולעבור בין הרבה מקומות. זה משהו שהוא בתרבות אצלנו, והוא פריבילגיה. כן, כן, כן. נכון, אבל אתה יודע, בסוף אני גם מאמין שאם יש לך, אני לא אגיד פריבילגיה, אבל אם יש לך אפשרות עכשיו באמת ללכת ולעשות משהו, אז נצל את זה, כאילו, אל תמשרה לנצל את זה בשביל מה שאתה תחשוב על עצמך או מה שיחשבו עליך, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. אני חושב שאחד הדברים היפים שראיתי בשנים האחרונות זה שיש המון דרכים לטייל, ולא כל דרך היא מתאימה לכל אחד. והטיול שאני עושה פה באפריקה כנראה לא יתאים להרבה מהאנשים, ויש חבר'ה שלא יתאים להם להגיע למדינות מתפתחות, והם יעדיפו מדינות מערביות, וגם במדינות מתפתחות או מערביות יש הרבה סוגים של טיול, אפשר לטייל מאוד מהר, אפשר לטייל מאוד לאט. פגשתי חבר'ה שגרים חצי שנה כל פעם בכל מיני מקומות, והם קוראים לעצמם מטיילים, ולעומת זאת פגשתי אנשים שחצו 9 מדינות בחודש, והם גם מטיילים. ואף אחד מהם לא טועה ואף אחד מהם לא צודק, כי אין דרך נכונה לטייל והכל בסדר. ואני חושב שכל אחד יכול להרוויח מאיזשהו שלב או תקופה בחיים של באמת רגע לצאת עם עצמנו וללמוד להכיר את עצמנו יותר טוב, כי אנחנו חיים איזשהו אורח חיים הקלאסי, הוא לא נותן לנו את ההפסקה הזאת של באמת לעצור, של באמת להיות בלי מחויבות ולהכיר את עצמנו יותר טוב. וכל אחד יכול למצוא דרך שבה הוא ימצא את עצמו בטיול. יש הרבה דרכים לטייל, יש אין סוף דרכים לטייל. וזה משהו שהלוואי ויותר אנשים ינצלו את הפריבילגיה שאנחנו יכולים לעשות את זה ויעשו את זה. ולא יתרצו לעצמם כל מיני תירוצים כאלה או אחרים. כן, כן, כן. שמע, זה גם הרבה פחדים פה, הם נכנסים לפעולה. הפחד הזה של, אתה יודע, כולם רוצים, כאילו, באמת המצב הזה של הכלכלי בארץ הוא באמת מפחיד הרבה אנשים, ובאיזשהו מקום גם לדעתי בצדק. סתם תחשוב עכשיו על מישהו שלא יודע מה, משתחרר והוא לא היה נגיד קציר, משתחרר בלי כסף, ואז הוא עובד, אבל אז הוא נגיד לא במשפחה שיש לה כסף, ואז הוא פתאום חסך את זה 50,000 שקל, אז הוא יכול להגיד לעצמו, מה אני עכשיו אתוס ויוציא את זה בטיול, או שאני אתחיל לבנות עצמי, כאילו, זה הרבה דברים שהם שאלות שגם אין לנו בהכרח כלים להתמודד איתם, לדעתי, וכן, ויש הרבה פחדים של מה אם אני לא אצליח להתקיים, מה אם אני, פתאום גם אומרים לך לכל מיני מקצועות, בגיל מסוים אתה כבר פחות רלוונטי וכאלה, לא? וכאילו... לא, תשמע, יש תירוצים הגיוניים, אין ספק, אנחנו גרים במדינה... לא כולם יכולים להרשות את זה לעצמם, אין ספק. אבל אני כן פוגש הרבה הרבה חבר'ה שלא לוקחים את ההפסקה הזאת רגע, את השלב הזה בחיים, והרבה פעמים הסיבות שלהם בעיניי הן נובעות מפחד. אין ספק, לא כולם יכולים להרשות את זה לעצמם. אבל יש חבר'ה שיכולים לעשות את זה לעצמם, ומונעים את זה מעצמם מכל מיני סיבות שהרבה פעמים נובעות מחשש, מפחד, והרבה פעמים הפחד הזה לא מוצלח. זה אחד הדברים שאתה עושה, עוזר לאנשים הרבה פעמים לנטרל את התירוצים האלה ולצאת למסעות האלה למרות הכל. כן, נכון, נכון. להתגבר על מחסומים אישיים. ותגיד, מה... איך האוכל דרך אגב שם במזרח אפריקה? עכשיו אני כבר בדרום אפריקה. דרום אפריקה היא מאוד מפותחת, אז פה כבר יש הכל מהכל. אני יכול להגיד שזה אחד החסרונות הגדולים של היבשת הזאת, לעומת מקומות אחרים שטיילתי בהם. כי האוכל הוא מאוד פשוט. אתה יודע, יש. בערים גדולות לפעמים יש מסעדות מערביות יותר. מה שמאוד חזק במזרח וגם ברוב מדינות דרום אפריקה זה סוג של מייז, סוג של קמח תירס כזה שהם אוכלים. זה ממש חסר טעם, אז בדרך כלל הם אוכלים את זה עם הידיים, עושים את זה כדורים כאלה וטובלים את זה ברוטב. לא להיט, אפשר להגיד, אני לא אף על האוכל האפריקאי. אני גם טבעוני, אז רוב מה שאני אוכל פה זה אורז, שווית, ירקות, ומדי פעם אני מוצא מסעדה קצת יותר מערבי. אבל אין תלונות. אני תמיד מסתדר ולא באתי פה, לא באתי לאפריקה בשביל ליהנות משפע קולינרי. כן, שמע, זה באמת, מי שמתייל בשביל אוכל, אני גם קלטתי את זה שהייתי שם, אז אתה מבין שזה לא מה שאתה מקבל מהטיול באפריקה, חד משמעית. כן.
כן, אני יכול להגיד שהתשתית לטיול היא פחות קיימת לאפריקה, יש פה הרבה קשיים שלא היו ביבשות אחרות, יש פה הרבה פחות מטיילים, שזה גם משהו שהוא, לי הוא היה אתגר אולי הכי גדול, שמתתי את עצמי כל כך הרבה לבד, כי אין פה הרבה מטיילים. תמיד יש מקומיים, אבל מטיילים לא תמיד. אבל לא מתחרט לרגע. את מה שרציתי מאפריקה, קיבלתי מאפריקה. ראיתי פה תרבויות ופגשתי פה אנשים שנכנסו לי ללב והשפיעו עליי כל כך כל כך הרבה, ובשביל זה באתי לפה. כן, כן, שמע, גם באת לזה טיפה בשל, כאילו, אחרי מסע ארוך באמריקה הלטינית, שגם ראית שם מגוון שלם של מדינות, חלק עם פחות תשתיות, חלק עם יותר, חלק יותר סימפתיות, חלק יותר עוינות, אז אתה פתאום חווה איזה מגוון גדול, ומתגלגל הרבה בדרכים, אתה בא לאפריקה ואתה באמת מוכן, יש לך יותר תרחישים, אתה מוכן אליהם. הגעתי מנוסה, אין ספק, ועדיין... אני לא אשכח את הימים הראשונים שלי ביבשת, וזה עדיין כפה להגיע לפה, זו תרבות מאוד מאוד שונה, זה שונה ממה שאנחנו מכירים. נחתי בניירובי בקניה, שזו עיר גדולה וכאוטית ברמה, כמו שלא ראיתי בשום מקום באמריקה הלטינית, וכן, ובהתחלה לקח לי זמן להבין שזה בסדר, אתה יודע, זה הרבה פעמים בתור חבר'ה שגדלים בישראל, קצת נוצרת לנו סטיגמה בראש כלפי אנשים שחורים, אנחנו... אוטומטית מפחדים, וזה עוד משהו שאני נורא שמח שהטיול הזה נתן לי, שהצלחתי להסתכל לתוך הלב של אנשים קיים, וגיליתי את הלב הכי טוב שפגשתי. אתה חושב שיש לך אנשים מהמסע הזה שאתה תשמור איתם על קשר? אין ספק. ספק, אין ספק. יש פה אנשים שנכנסו לי ללב לגמרי. כשטיילתי באוגנדה, הגעתי לבית יתומים, שמנהלת אותו... אימא כבר 25 שנה, והיא כל כך השפיעה עליי, בן אדם כל כך כל כך טוב, היא איכשהו התגלגלה לדבר הזה שהיא מאמצת ילדים שאין להם הורים מסיבות כאלה ואחרות בכפר ומגדלת אותם, והיא מקדישה את כל חייה לילדים האלה. הייתי כמעט חודש איתה שם, אני לא כך אוהב לקרוא לזה התנדבות, אבל הייתי שם וביליתי זמן עם הילדים ולימדתי אותם דברים ועזרתי להם. בסוף גם העליתי לאינסטגרם איפה אני ומה עשיתי בחודש האחרון, והרבה חבר'ה שאלו אותי אם אפשר לתרום, ויצא ככה שהרבה אנשים מדהימים שלחו לי כסף, ויצא כזה שקניתי להם ספרי לימוד ומשחקים לילדים. אז האמא הזאת היא באמת פשוט גוש זהב כמו שלא פגשתי. היא מקדישה את כל חייה לטיפול בילדים האלה והיא עושה עבודת קודש. וכן, אין ספק, אני פעם בשבוע מתקשר אליה ואנחנו מדברים וברור לי שזה ימשיך, וזה רק דוגמה אחת מתוך הרבה דוגמאות, אז כן. כן, יש אנשים שאני אשמור איתם על קשר. כן, שמע, לי קרה כמה דווקא מקרים לא נעים עם זה, שכאילו פגשתי הרבה חבר'ה במסע שלי באפריקה, והרבה פעמים אחרי זה, ודרך אגב, תצפה לזה, אולי זה כבר התחיל לקרות לך. אתה יודע מה אני בא להגיד? שביקשו כסף. כן, בוואטסאפ. מה זה קרה לי? כן, זה משהו שטיפה אמרתי קודם, שיש מערכת יחסים מאוד בעייתית בין האדם הלבן לשחור בהרבה מקומות ביבשת. וזה משהו שלקח לי זמן להבין, אני אספר לך את הסיטואציה הראשונה של איך נתקלתי בזה. הייתי בקניה בתחילת הטיול שלי, ולקחתי אוטובוס, אני כבר לא זוכר זה היה, וישב לידי איזה בחור בערך בגילי, וידעתי שהתחנה המרכזית שהאוטובוס מוריד אותי היא לא הכי סימפטית, ושאלתי אותו אם הוא יכול לעזור לי כזה לראות שאני עולה על מונית בטוחה שתוציא אותי משם לאיפה שאני ישן, והוא היה ממש נחמד ועזר לי, ואמר לי תביא את הטלפון שלך, אני אוודא שהגעת והכל בסדר, ובאמת, בחור מקסים, ירדנו מהאוטובוס, הוא עזר לי, וידע שהמונית שאני עולה עליי בטוחה, וזה משהו שקורה תמיד באפריקה, בכל מקום תמיד המקומים עוזרים, והם עוזרים מהלב. ויום אחרי הוא שולח לי הודעה, נו, הגעת בשלום, הכל בסדר, ואני כותב לו, כן, תודה רבה לך על כל העזרה, ופתאום שבוע אחרי זה אני מקבל ממנו הודעה, תשמע, קריסמס שבוע הבא, וחשבתי, אולי אתה יכול לקנות לי אייפון. ובאמת, בהתחלה לא הבנתי אם זה בדיחה או לא, ומאז עברתי עשרות סיטואציות דומות, וכן, יש את העניין הזה באפריקה, שהרבה פעמים אין להם פרופורציה, הם רואים איש לבן, ומבחינתם אנחנו סופר עשירים, במובן מסוים הם צודקים גם, אתה יודע, כשיש השכר הממוצע לפעמים בשבילם, כן. יש מדינות שהשכר הממוצע הוא דולר ליום עבודה שלם, אז אנחנו באמת סופרים, אבל אז הם קצת מאבדים את הפרופורציה, כי אני עדיין לא יכול להרשות לעצמי לקנות אייפונים לכל מי שאני רואה.
אז כן, זה משהו שנתקלתי בו הרבה פעמים, ובהתחלה היה לי קשה, וככל שעבר הזמן בטיול למדתי להתמודד איתו יותר ויותר נכון. היום הגישה שלי כשאנשים מבקשים, אני ממש לא מזמן הייתי במוזמביק, וממש סיטואציה דומה, מישהי מקסימה כזאת עזרה לי לעלות על האוטובוס, יושבה, דיברה איתי, ואז שאלה אותי אם אני יכול להביא לה $3,000. בדרך כלל כשאני אומר להם, I'm sorry, I don't have money, אז אוטומטית הם, זאת אומרת, גיליתי שזה הדבר שהכי יודע, פשוט להגיד להם, אין לי כסף. בדרך כלל זה עוצר שם, וזה מורכב, זה מורכב לגמרי. אתה יודע, יש הרבה אנשים שמטיילים באפריקה, ומחלקים ממתקים לילדים, וזה יצר איזה משהו כזה שבא. כל שהייתי בהם, יש ילדים שלפעמים המילה היחידה שהם יודעים להגיד באנגלית זה סוויץ. רואים אותי והם מתחילים לצעוק סוויץ. ואתה יודע, הרבה אנשים עושים את זה בתום לב. והם מבחינתם, וואי, ילדים עניים, בואו נחלק להם שוקולד, כי אנחנו רואים שזה עושה להם שמח. אבל זה יוצר הרבה נזק, וכן, זה מעצים את העניין הזה, שאפריקאים הרבה פעמים רואים איש לבן, ואוטומטית מבקשים משהו. או שילדים אוטומטית מקשרים, איש לבן ממתקים. זה בעייתי. הרבה פעמים אנשים לא חושבים עד הסוף על ההשלכות של מה שהם עושים. אתה יודע, אפילו ברמה של שאתה נותן ממתקים לילדים האלה, והם יצטרכו טיפולי שיניים, מי יממן להם את הטיפולי שיניים? אף אחד לא יוכל להרשות את זה לעצמו. אז זה... שזה הרבה היבטים שליליים. יש לזה הרבה היבטים שליליים, לגמרי, לא רק זה. אז זה אחד הדברים העיקריים שאני אומר, כן, זה מאתגר לטייל פה. זה מאתגר כי הרבה פעמים אתה שטר מעליך. ככה המקומיים רואים אותך. אתה גם שטר מעליך, ואתה גם לא יודע איפה למקד את עצמך ביחס לכל הדבר הזה. כי כמו שאתה אומר, נגיד החבר'ה שמגיעים, אז הם כן רוצים להיות נחמדים, הם נותנים את הממתקים, הם חושבים שזה עזרה. אבל בסופו של... יכול להיות גם שהם אומרים לעצמם, טוב, אני לא אביא לו כסף, ואני אתן לו ממתק, זה ייתן לו חיוך. אבל זה דרך גם גרוע לפעול, אז כאילו, זה גם הרבה פעמים, אני חושב, המורכבות בלטייל שם באפריקה, זה... אתה לא יודע איך להתנהל בצורה הכי נכונה מול הסיטואציה. לגמרי, לגמרי. העניין נוסף שמתקשר לזה זה כל נושא ההתנדבויות, שגם, אתה יודע, בסוף הכוונה של אנשים היא מדהימה. הם עוזבים הכל, משלמים לפעמים הרבה כסף, והם באמת רוצים לעשות טוב, אבל הרבה פעמים ההתנדבויות האלה באפריקה, בסופו של דבר, יוצרות יותר נזק מתועלת. כי אנחנו לא משנים את העולם בשבועיים, וכי הרבה פעמים, נגיד, במקומות שמגיעים כל פעם מתנדבים לשבועיים ועוזבים, ויוצרים איזשהו חיבור, לפעמים יתומים, לפעמים ילדים שלא מקבלים חום ואהבה. בדיוק, אנחנו יוצרים חרדת נשייה אצל הילדים האלה. הרבה פעמים, אתה יודע, אנחנו באים לאיזה כפר, ובונים בית ספר מאפס. ושוב, הכוונה היא טובה ומדהימה, לתת השכלה לילדים שלא יכולים, אבל אף אחד לא דואג אחרי זה שהבית ספר ימשיך, מי יממן את השכר למורים, מי יממן את התשתיות. אז הרבה פעמים ההתנדבויות האלה הן לא... הן יוצרות יותר נזק מתועלת. ונהייתה תעשייה גדולה, קוראים לזה טוריזם, תעשיית העוני, שאפריקאים הרבה פעמים הבינו שהם יכולים למשוך כסף ותיירים מהעוני שלהם. וזה מורכב. כן, הייתה לי, כשטיילתי באוגנדה, הייתה לי סיטואציה שטיילתי באיזה כפר, ומישהו אמר לי, היי, יש לנו בית יתומים, בוא. אתה יודע, זה היה לי כזאת סיטואציה מוזרה של, מה, אז מה אם יש פה בית יתומים, למה אתה... ואז הבנתי שהרבה, זה עובד על הרבה תיירים, אתה יודע, אומרים להם, יש בית יתומים, והם מבחינתם, וואו, בית יתומים, והם הולכים, והם רואים את כל הילדים, והם תורמים כסף. והפכו את זה לתעשייה, שהרבה פעמים יוצרת נזק. אז זה מורכב, זה מורכב, אין ספק, זה מורכב לטייל בתור איש לבן באפריקה, וזה אחד הדברים שהתמודדתי איתם כל החודשים האחרונים, והרבה פעמים אין דרך נכונה להתנהל מול הדבר הזה. וזה גם משהו שצריכה לעלות עליו המודעות לאנשים שמגיעים לפה ומטיילים פה. נכון, נכון, זה משהו שכן, יש מה שנקרא תיירות אחראית, ואתה יודע, עם כמה שתיירות, אנחנו מאוד בעד לטייל, כי זה עוזר, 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 בסופו של דבר אנחנו מביאים את הכסף שלנו למקומות האלו, ואנחנו גם מנפצים הרבה כל מיני סטיגמות שיש וכאלו, אבל בסופו של דבר יש גם הרבה השלכות נורא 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 שליליות של התיירות, בין אם זה פגיעה במקומיים, או פגיעה בסביבה, או השארת איזשהו נזק ארוך טווח בשביל ענאה קצרה טווח, כל מיני דברים כאלו, כמו נגיד עם הילדים. הילדים, תראה, הילדים האלה, א' פה אני יכול לספר לך, שאני כשהייתי בגאנה, ורציתי ללכת לאיזה כהן וודו, ממש בשבוע השני שלי בטיול,
אז פגשתי איזה מקומי שהוא אמר לי, תשמע, בוא נלך לכפר של דוד שלי, הוא שם איש וודו של הכפר. אמרתי, לא, יאללה, סבבה, הוא אומר לי, טוב, בוא נלך מחר, אבל בוא עכשיו נעבור בשוק, נקנה כמה דברים בשביל מחר. ואז הוא אמר לי, בוא נקנה ממתקים. אתה מבין, המקומי, המקומי כאילו שזה הבני משפחה שלו. הוא אמר לי, בוא נביא להם ממתקים לשם. ואז... אחרי זה כאילו העליתי את זה, ובאמת כמה אנשים שלחו לי באינסטגרם, וכאילו אני באמת אמרתי לעצמי, בוא נה, אני חתיכת אידיוט, כאילו. א' כל, אתה מחנך אותם לזה שתמיד יבקשו מזרים עכשיו ממתקים, שהם יהיו תלויים בזה, ויציקו למטיילים אחרים. דבר שני, אתה מזיין להם את הפה, את השיניים, והם יצרכו, או שזה יגרום להם איזושהי מחלה, ויגרום להם למות יותר מוקדם, או שזה יעלה להם מלא כסף, כאילו אין לזה שום דרך טובה לצאת מזה. או שהם יתמכרו לזה בגלל הסוכר, כי סוכר זה ממכר, אז הם יהיו מכורים לממתקים ולסוכר מלאכותי. אתה כאילו, אתה מקרב להם את החיים. הכוונה היא טובה, אבל אני גם חושב שהרבה פעמים יש את הקטע, תראה, אז שוב, אנחנו יכולים לבוא לזה באמת מהמקום הזה של הבן אדם באמת, המטייל רוצה לבוא ולעזור ולהיות נחמד ולתת להם חיוך על הפנים, אבל בהרבה מקומות גם אתה כבן אדם מטייל, לא משנה לבן, אבל כמטייל, אתה גם עושה דברים קצת בשביל הנפש של עצמך, אתה יודע, קצת כאילו התחושה הטובה הזאת של כאילו עזרתי להם, ואתה לא תמיד חושב פעמיים, שוב, אם זה עזרה רגעית, ויכול להיות שלטווח הארוך זה פוגע. לגמרי, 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 זה מורכב, אין מה להגיד, זה מורכב, זה משהו שהייתי עסוק בו הרבה הרבה פעמים, האם מה שאני עושה בשנים האחרונות הוא נטו אגואיסטי? האם אני עושה נזק בזה שאני מטייל ומגיע למקומות האלה שהם לא רגילים. סוף שאחד הדברים שפעם איזה מטיילת אמרה לי ואני נורא מאמין בו, הדרך הכי טובה לתרום או אפילו להתנדב באפריקה, היא לטייל באפריקה. אני יושב במסעדות של מקומיים ומשלם כסף על האוכל, אני ישן במקומות לינה של מקומיים, אני מודד תיירות, אני מודד אותם לעבוד בתיירות. בסופו של דבר, עצם זה שאני מגיע לפה ומטייל, זה כבר מצוין, זה כבר תורם להם ועושה להם טוב. וכן, ומה שאמרת זה נושא מורכב, אין מה להגיד, זה נושא מורכב, אתה יודע, הממתקים אצל ילדים זה משהו אחד, ומה עם זה שבהמון מדינות, אתה יודע, אנשים לפעמים היו רואים אותי, הרבה פעמים קוראים לאיש לבן מזונגו במזרח אפריקה בעיקר. אני הייתי יכול ללכת ברחוב, ומישהו היה רואה אותי וצועק לי, מזונגו, give me money. אתה יודע, בלי להחליף איתי מילה, רואה איש לבן ישר, תביא לי כסף. וממה ששמעתי במערב אפריקה זה עוד יותר גרוע, שם מבחינתם רואים איש לבן ישר, הם לא ישחררו, כסף, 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 כסף. כן, וזה משהו לא טוב, שאנחנו צריכים במקום לעודד אותו ולחלק כסף לאנשים. ההפך, כשאני מקבל שירות ממישהו, באפריקה, אני תמיד, תמיד שמח לתת את הכסף, אני מעודד אותם לעבוד, מעודד אותם לא לבטלנות, יש פה אחוזי האבטלה מטורפים בכל המדינות האלה. והאנשים שמטיילים פה ומחלקים כסף לכל מי שמבקש מהם כסף, עומגים לכפר ואומרים, אוי, הם כל כך עניים, בוא נקנה להם דברים. קצת מעודדים את האבטלה הזאת, קצת מעודדים את האנשים פה להתרגל לזה, שמגיעים מדי פעם אנשים לבנים ופשוט זורקים עלינו כסף. ואני מנסה לעודד הפוך הרבה פעמים, כשאני מקבל שירות ממישהו, כשמישהו עובד ונותן לי שירות פה, אני נותן לו כסף, אני הרבה פעמים נותן לו כסף מעבר למה שהוא מבקש, כי לפעמים זה כל כך מעט בשבילנו שזה לא נורא בשביל לתת להם יותר, ולעודד את העשייה. ולעודד את הבטלנות שיש פה בהרבה מקומות של לחיות על האנשים הלבנים. כן, זה אחד האתגרים בלטייל באפריקה, אין מה להגיד, והרבה פעמים גם אני, גם אחרי כבר חצי שנה פה ביבשת, לפעמים לא יודע מה נכון לעשות. כן. אתה יודע, כשטיילתי בדילמות. באמריקה הלטינית, אני הרגשתי שזה פחות קורה שם, שגם יותר רגילים לתיירים שם, וגם אתה, פחות אנשים מגיעים ודורשים ממך כסף על שום דבר. והיה לי איזשהו מנהג שם, שכל פעם שאני הולך לאכול במסעדה מקומית, באמריקה הלטינית, אם אני לבד, ואני רואה מחוץ ל... או באזור הומלס, אני מזמין אותו לאכול איתי. זה משהו שעשיתי בכל כל הטיול שלי באמריקה הלטינית. ואז הייתי יושב איתם. קודם כל, תמיד הם היו אסירי תודה, והייתי רואה את התגובות שלהם, כשאני מזמין אותם גם לשבת לאכול איתם, גם לשלם להם על האוכל, וגם לשמוע את הסיפור שלהם. הייתי שומע סיפורים נורא נורא עצובים הרבה פעמים, אבל עצם זה שהם פרקו וראו שמישהו מתעניין בהם, היה להם מדהים המון המון פעמים, וראיתי כמה טוב זה עושה. בשבילי לשלם עוד 3, 4, 5, 10 שקלים על מנת אורז ושוויט, בשביל מישהו לא תהרוג אותי, ובשבילו זה אוכל שלפעמים יעזור לו לשרוד. הייתי מתרגל את הספרדית שלי, מהאנשים. אתה יודע, זה עבד שם נורא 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 טוב.
ועשיתי את זה לאורך כל הטיול, והייתי מרגיש שאני עושה טוב. פה באפריקה זה הרבה יותר מורכב, זה הרבה יותר קשה לעשות את זה, כי כשאתה נותן כסף למישהו אחד, או כשאתה מזמין מישהו אחד לאכול איתך, כולם ירוצו להזדמנות הזאת, ולאו דווקא כולם באמת צריכים את זה. אז נגיד אחד החוקים שלי פה באפריקה, זה כשאני רואה חבר'ה שהם נכים, אתה רואה פה הרבה חבר'ה שהם בלי רגליים, בלי ידיים, כן. ואלה חבר'ה באמת אתה יודע, בישראל, אם חלילה מישהו במצב כזה, אז יש לו קצבאות שהוא מקבל מהמדינה, גם יש תלונות שהן לא מספיקות, אבל פה, אתה יודע, לפעמים... שום דבר, אתה יודע, הוא פשוט יגבה וימות ברחוב. אז אלה חבר'ה שאני אומר, אוקיי, הם באמת מוגבלים, הם לא יכולים לעבוד, ולפעמים אני פשוט בא ונותן להם כסף. אבל כשמגיע אליי מישהו בריא, צעיר, ואומר לי, איש לבן, תן לי כסף, לא, אני לא נותן לך סתם כסף ברחוב, כי אני איש לבן שנמצא פה. כן. כן, נכון, נכון, נכון. כן, שמע, זה באמת, מה אתה אומר? אני אומר שזה לגמרי אחת הסיטואציות המורכבות בטיול באפריקה, לגמרי. כל העניין הזה. כן. ותגיד שנייה, אני רוצה להגיד לך מה שאמרת בהתחלה. קצת לרצת מהעניין של אפריקה. כן. שאמרת, וזה מה שנראה לי שמרגיש לי שהרבה אנשים שמאזינים בפרק אולי זה עניין אותם. אמרת, אני מאמין בדרך שלי, אני הולך מאחורי הדרך שלי, אני כרגע מצליח, אני מנסה להתמקד ברגע וזה. מה זה הדרך, מה אתה היית אומר שזה הדרך שלך? כאילו... ללכת אחרי הלב. אם אני צריך להגיד את זה, ללכת אחרי הלב. אתה יודע, תמיד היה לי את החלום הזה של לצאת ולטייל. זה היה מחולק לשם, זה היה גם לטייל, גם לחוות עוד תרבויות, עוד מדינות, להכיר המון אנשים, וגם החופש ממסגרות. אתה יודע, אני זוכר את עצמי בתור תלמיד ביסודי, בחטיבה, בתיכון, ואז בצבא, כמחכה לרגע הזה, שאני לא יהיה חייב כלום לשום דבר. אני לא בשום מסגרת, אני כבר בוגר, ואני יכול לצאת ובאמת לגלות תשובות לשאלות. כמו שאמרתי בהתחלה, יש אצל אנשים הרבה פעמים סימני קריאה, שאצלים היו סימני שאלה. האם אני רוצה ילדים, האם אני רוצה להתחתן, האם אני רוצה ללמוד, האם אני רוצה לגור בארץ, מה אני רוצה לעשות, האם אני רוצה לגור במקום קבוע. והדרך שלי היא פשוט להגשים את החלומות האלה, ללכת אחרי הלב שלי, ואם אני רוצה לעשות את הדברים האלה, זה ללכת. ושמע, שילמתי הרבה מחירים, אני משלם כל הזמן מחירים, אין שום אורח חיים שהוא 100% מושלם. הייתה לי בת זוג, והיה לנו מערכת יחסים. והייתה לנו מערכת יחסים מדהימה, והמערכת יחסים הזאת הסתיימה, כי הייתי צריך את החופש המוחלט, כי לא רציתי להיות מחויב לבת זוג. אני רחוק מהמשפחה ומהחברים, אתה יודע, עכשיו אני כבר באמת... זה נגמר בגלל זה, בגלל שרצית כאילו להיות חופשי ולטייל, זה באמת היה הסיבה? זה באמת היה הסיבה, כן, הייתה לנו מערכת יחסים מדהימה וטובה, ומהרגע הראשון ידעתי, כי תמיד ידעתי שזה חלום... שהתחיל 10 שנים לפני שהכרתי אותה. ואתה יודע, זה לא מנע מאיתנו להתאהב, והייתה לנו מערכת יחסים מדהימה וטובה ובונה ביחד, אבל בסוף הגיע השלב הזה. וכן, הייתי צריך לקבל החלטה מאוד קשה של לסיים את המערכת יחסים הזאת, כי לא הייתי מוכן לוותר על ה... הרגשתי שזה לא נכון, לוותר בשביל המערכת יחסים הזאת, על החלום שלי מגיל 10. ויש עוד הרבה השלכות, כן, שמע, אני כל שעובר הזמן, אתה יודע, טיול הראשון, היה תקופה ארוכה עם חברים, חברים הקרובים מהבית, כי גם הם היו בטיול אחרי צבא. היום הם רובם כבר סטודנטים ולומדים, ובונים לעצמם חיים קצת יותר מוסדרים בישראל, ואני היחיד שמטייל, ואתה יודע, לא ראיתי אותם כבר חצי שנה. ואני מרגיש שאני מתרחק מהם. המשפחה שלי, בשנתיים וחצי האחרונות, ראיתי פעמים ספורות לצערי את ההורים ואת המשפחה, אז כן, אין ספק, יש מחירים כבדים שאני משלם, ובכל זאת, אני, משהו שלמדתי לעשות בטיולים זה לעצור, ובאמת, להקשיב לעצמי, מה נכון לי לעשות? אתה יודע, אני חוזר עכשיו לארץ לביקור עוד שבועיים, כי אני חושב שלמדתי להקשיב לעצמי, ולהבין שנכונה לי עכשיו הפסקה. לא מציתי עדיין לטייל, אבל נכון לי לחזור עכשיו לארץ, אני מתגעגע, אני רוצה ללכת לראות את המשפחה. אז אני חושב שזה זה, זה בעיקר הדבר של באמת, ללמוד להקשיב לעצמי, ולהיות גמיש, אתה יודע, יכול מאוד להיות שעוד שבוע, שבועיים, חודש, או שנתיים, אני אחליט שזהו, שהאורך חיים הזה פחות מתאים לי כבר. אני חושב שאני תמיד אטייל בצורה כזאת או אחרת. גיליתי שקל לטייל, ותמיד אפשר לטייל, וגם כשאני מאמין בלב שלם שגם כשאני אהיה פנסיונר, אפשר לטייל.
אבל כמו שאני מטייל כרגע, כנראה שלא, לא כל החיים אני אעשה את זה, ממש לא. אז מבחינתי, הדבר העיקרי זה ללמוד להקשיב לעצמי ולראות עד מתי נכון לי לעשות את זה, באיזה צורה, באיזה דרך. זה משתנה עם הזמן, והדרך שבה אני מטייל משתנה עם הזמן. ואני לא יודע מה הלאה. אני חי באיזושהי אי-וודאות שאני חושב שהיא קשה להרבה אנשים. שאל אותי מה אני עושה שבוע הבא, אתה אומר, בשבועיים הקרובים אני קצת יודע מה אני עושה, אבל שאל אותי מה אני עושה עוד חודשיים, אין לי מושג. שאל אותי מה אני עושה עוד שנה, אין לי מושג. אולי אני הולך ללמוד רפואה, כנראה שלא, אבל אני סתם זורק, ואולי אני אטוס לאוסטרליה לעבוד. לא יודע, ואני בסדר עם זה. זה כל הכיף. כן, כאילו, אבל אתה, אוקיי. כאילו, אתה אומר, יש מצב שאני אמשיך באורח חיים הזה של לחסוך ולטייל, שוב. ויש מצב שאני אעשה איזה קאט, וכי אמרת כבר פעם שנייה פה בשיחה רפואה, אז אני מבין שיש שם איזושהי זיקה לסיפור הזה. לא, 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 האמת שזה סתם נטו, נטו הייתה איזה דוגמה, אין שום כוונה ללמוד רפואה. העניין הוא שאני באמת לא יודע. אם אתה שואל אותי מה אני חושב, חד משמעית אני לא אמשיך לטייל ככה כמו שאני מטייל כרגע כל חיי. מה החלום? יש לך כרגע איזשהו חלום כאילו... אני מקשיב את החלום. אני חי את החלום. אני חי את החלום. יש לי כל מיני כיוונים. תשמע, אני תמיד שומר על איזשהו תכנון עקרוני כזה, גם בטיולים וגם באופן כללי. יש לי כל מיני כיוונים. כי הרי של הטיול הראשון, נגיד, אם נגיד ננסה עכשיו לצייר איזושהי מפה על סמך העבר הקרוב שהיה לך, אז נגיד חסכת בקבע וטסת עם זה לטיול באמריקה הלטינית, ואז חזרת וחסכת, גרת באלת, חסכת, ועכשיו אתה ממשיך לטייל עם זה. וזה יש הרבה אנשים שגם חיים ככה, לא יודע אם כל החיים, אבל כאילו שזה למשך כמה שנים, הם כזה חוסכים ומטיילים וחוסכים ומטיילים, וזה גם איזשהו סגנון חיים. נכון, אז אם אתה שואל אותי כרגע, לא, זה לא כל חיי ייראו ככה, ממש לא. אני בטוח ויודע שאני ארצה משהו יותר מבוסס כנראה באיזשהו שלב, אבל אני לא רץ אליו, וכרגע כן, אני נורא נהנה מהלחסוך לטייל, לחסוך לטייל. יש לי כל מיני כיוונים, כשיגמר לי הכסף שוב, אני רוצה ללכת לעבוד באוסטרליה. כשעבדתי באילת, גיליתי שאני יודע ונהנה למכור, ואני רוצה לנסות לעבוד במחירות. ואוסטרליה תמיד יבשת ומדינה שנורא סקרנה אותי, ואני חושב שאני רוצה לעבוד שם במחירות. אחד הכיוונים ששוב, אתה יודע, זה איזשהו משהו שכרגע נראה לי שהוא נכון לי, אבל אני לא באמת יודע, זה להיכנס להייטק באיזשהו שלב. ומה בדיוק, אני לא יודע, הייטק זה תחום נורא נורא רחב. אבל תמיד מחשבים, אותי, אני בן אדם שהרבה פעמים אוהב לעשות את הדברים בעצמו, אז אני מאמין שאני רוצה להיות אולי עצמאי, פרילנסר, סטארט-אפיסט, והייטק זה תחום שיאפשר לי את זה. אם אני רוצה לעבוד מרחוק אולי ולנסות נעבדות דיגיטלית, הייטק זה אחד התחומים הנוחים והטובים. אז יש לי איזושהי מחשבה באיזשהו שלב להיכנס לעולם ההייטק, במה בדיוק אני לא יודע. ומשהו שהייתי נורא עסוק בו, בעיקר בטיול הראשון, כשהבנתי שזה כיוון שמעניין אותי, זה מה הדרך להיכנס לשם. האם אני צריך ללכת ללמוד מדעי המחשב באוניברסיטה, או האם אני יכול ללכת לעשות איזה קורס מזורז, או האם אני יכול לשבת עם עצמי וללמוד, ומה ההשלכות של כל אחד מהדברים האלה. אז יש לי כל מיני כיוונים. מה שאני אומר באופן חד משמעי, הדבר היחידי, תמיד אני אטייל, באיזושהי צורה. גיליתי שקל לטייל. הרבה אנשים בישראל, החופשות שהם מכירים זה לטוס לשבוע באירופה, באיטליה, בצרפת. ואני אומר, למה לא להפליג לאנטארקטיקה? זה נורא פשוט, וזה לאו דווקא יותר יקר. גם במדינות מתפתחות אפשר לטייל, גם באוגנדה יש מלונות פאר, אפשר לקחת נהג פרטי, אפשר לטייל בצורה נורא נורא נוחה שם, ועדיין להרגיש את התרבות ולחוות אותה. תמיד אני אטייל בצורה כזאת או אחרת, זה ברור לי. ככה כמו שאני מטייל כרגע, כנראה שלא. אבל מה הייתי בחצי שנה הקרובה? לא יודע. כשאני ארגיש שאני אגיע למיצוי, כשאני ארגיש שאני רוצה לשנות את הדרך, אני אעשה את זה. אבל אני לא רץ, אני חושב שזה ההבדל הגדול מבחינתי. כרגע הדרך שאני, מה שאני עושה, מתאים לי כמו כפפה, ואני מתכנן להמשיך לעשות את זה. אז תראה, מה שאני שומע מבין המילים שלך, לפי הדברים שאתה אמרת, ואולי לא אמרת את זה ככה, אבל שכל פעם שאנחנו, הרבה פעמים, מה שאני גם מרגיש לפחות משלבים קודמים בחיים שלי, שאתה מסתכל קדימה, נגיד, על, כאילו, אתה מרגיש שקצת מצפים לך להסתכל על כמה צעדים קדימה, ולבנות איזושהי תוכנית כזאת לכמה שלבים, אבל מה שיפה זה שאם אתה מתמקד רק בתוכנית הקרובה, אז ברגע שאתה מסתיים אותה,
הצעד הבא כבר קצת מתבהר לך. זאת אומרת, אתה גם מגלה את עצמך קצת בצורה שונה, וגם הרצונות שלך קצת משתנים, ואולי הצעד הבא שהיה לך קודם, עכשיו הוא בשבילך הצעד הבא, והוא הרבה יותר ברור לך. לגמרי, אני ממש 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 מזדהה עם מה שאמרת, אני מזדהה איתו בעיקר גם תוך כדי הטיול, אתה יודע, כשעושים כאלה טיולים ארוכים, אתה יכול לתכנן עד מחר קדימה, אבל אתה לא עושה נופע של שבוע בצרפת שיכול להיות מתוכנן לפרטי פרטים, דברים קורים ודברים משתנים. בטיול הראשון שלי, אמרתי, טסתי למקסיקו כי הייתה המדינה היחידה שפתוחה, כשכל שאר העולם סגור פחות או יותר, ולא היה לי מושג לאן אני ממשיך עליו, והתגלגלתי לאט לאט, והיה לי תכנון להמשיך לברזיל, אבל פתאום התחלואה בברזיל עלתה והיא נסגרה פתאום. פה באפריקה היה לי תכנון להמשיך מזימבבואה למוזמביק, אבל בגבול, נפלתי על גבול, בעייתים, שוטרים, מושחתים, ולא הכניסו אותי, והייתי צריך לחתור לזימבבואה ופתאום לשבור את הראש, מה, לאן אני ממשיך. אז לגמרי, אם יש משהו שלמדתי, זה שבסוף הדברים מסתדרים. לא צריך לחשב 15 צעדים קדימה, כי גם ככה הדברים השתנו. וזה בסדר לתכנן 2-3 צעדים קדימה. מה שאני כן אוהב לעשות אבל זה שתמיד יש לי איזושהי תוכנית עקרונית, גם לטווח הקרוב בטיולים, גם לטווח הרחוק בחיים, כמו ששמעת, יש לי כל מיני כיוונים. אני לא פשוט מטייל ומה שיהיה, יש לי כיוונים, אני חושב שבשלב מסוים אני אנסה להיכנס לעולם ההייטק, אולי דרך תואר, אולי לא דרך תואר, אני רוצה לנסות לעבוד קצת במחירות לפני זה, אני רוצה לנסות כל מיני כיוונים ולראות מה מתאים לי, כי אני לוקח באיזה, כי אני בן 25 ומה הלחץ. נכון. אני לא סוגר שום דלתות כרגע. כן, תשמע, המיינד שלנו הוא תמיד נוטה לתכנן, אין מה לעשות, אנחנו תמיד, אנחנו יצור שהוא, אף אחד לא יכול לחיות לגמרי את הרגע, גם אם הוא הכי רוצה. זאת אומרת, המיינד שלנו תמיד לוקח אותנו למקומות של תכנונים, כי אני מרגיש שפשוט מעצם הרצון לשרוד, אז אתה תמיד גם מנסה בצורה לא מודעת לתכנן לך איזושהי תוכנית כזאת היא קדימה גם באופן בלתי נשלט, אבל באמת עד שאתה לא עובר איזשהו שלב אחד, אז אתה לא יודע בכלל, אתה לא יודע איפה אתה תהיה לקראת השלב הבא. תגיד, מאיפה בא הרעיון הזה להגיע מנאירובי עד לדרום אפריקה, יבשתית כאילו, ולמה זה כזה אתגר? למה אתה חושב שזה כזה אתגר למטיילים לעשות מעברים יבשתיים ולהתגאות בזה שלא לקחנו טיסה? מעניין אותי מה דעתך. קודם כל, איכות הסביבה, טיסות זה מזהם, חסכתי, טיפה צמצמתי את הנזק שאני עושה לכדור הארץ, בזה שלא עליתי על מטוס, אבל זה לא הסיבה העיקרית. תשמע, זה מאתגר, כמו שאמרתי, יש פה פחות תשתית למטיילים, והיו פה הרבה גבולות שמאוד הופתעו, כאילו, מה זה הדרכון, מה זה ישראל ומה אתה עושה פה? איזה נגיד? מלאווי, כשחציתי מטנזניה למלאווי, אתה יודע, מסתכלו לי על הדרכון, הלכו לדבר בצד, קראו לי לאיזה חדר צדדי, והתחילו לשאול אותי, מי אתה, מה אתה עושה פה? בסוף גם ביקשו כסף. ניצלו את הכוח שלהם. יש, האמת זה משהו שהוא, לא הייתי אומר נפוץ, כי אין פה המון מטיילים, אבל יש מסלול שנקרא Cape Town to Cairo, קהיר לקייפ טאון או קייפ טאון לקהיר, שזה מסלול כזה שהרבה מטיילים עושים, להגיע מקהיר ועד קייפ טאון בדרום אפריקה. אני רק עם דרכון ישראלי, ובגלל זה המדינה היחידה בכל הדרך הזאת שהיא בלתי אפשרית, היא לא מכניסה ישראלים כרגע, זה סודן. גם למצרים צריך להוציא ויזה מראש, זה תהליך שהוא קצת מורכב, וכשאני התחלתי את הטיול שלי גם הייתה מלחמת אזרחים בצפון אתיופיה. אז בעצם הבנתי שזה לא רלוונטי, אבל היה לי איזשהו ויז'ן כזה של בונה, אני יכול לחצות לסיני יבשתית, ובעצם להגיע מסיני עד קייפ טאון יבשתית. אבל סודן, אז זה היה המיינדסט הראשון, לעשות איזה טיול כזה, אבל בגלל שאני רק אדם דרגון ישראלי, אז סודן לא רלוונטית. אתיופיה גם, אמרתי, יש עכשיו מלחמת אזרחים בצפון, אני לא רוצה להגיע לזה. אמרתי, אוקיי, דרומית לאתיופיה יש את קניה, בוא נעשה קניה לקייפ טאון. זה גם לא היה בדיוק, זאת אומרת, בגדול התחלתי את הטיול בקניה, כי הטיסה הכי זולה הייתה לקניה. כן היה לי בראש את העניין הזה של בון, אני יכול להגיע יבשתית משם עד קייפ טאון, אבל לא באמת הייתי מתוכנן לרמה הזאת. והתגלגלתי וזרמתי. אני יכול לספר כדוגמה לזה של איך תוכניות משתנות. היה לי תכנון לעבור ממלאווי למוזמביק, וכשהייתי שם היה הוריקן, שפגע בשתי המדינות ממש ממש קשה, הרס כבישים, זה היה תקופה מאוד מאתגרת לטייל שם, למזלי הייתי יחסית רחוק ממנו.
אבל כל הגבול וכל האזור שם נהרס, אז אמרתי, אוקיי, אני לא יכול להמשיך למוזמביק, זה לא יהיה חכם לעשות את זה, לעבור כמה ימים אחרי שאורי כאן פגע שם, ושיניתי מסלול והמשכתי מערבה לזמביה בכלל. היה שם אורי כאן, אבל גם בגלל שאתה היית שם, אז זה גם היה אורי כאן. בדיחה מזעזעת, אוהד. אני יודע, אבל היה פשוט הרגיש לי צורך להגיד את זה. בטוח אנשים פה צחקו, או מהטמטום שלי, לא נורא. אוקיי. זה הולך להיות הפרק הכי טוב. אוקיי, נו. זהו. בסופו של דבר היו לי כבר מחשבות גם על לעלות על טיסה. כמות הזמן שביליתי פה באוטובוסים היא אינסופית. כאילו באמת יממות שישבתי פה באוטובוסים אפריקאים מקומיים, צפופים, שבורים ומסריחים. ובכל זאת, הנה, אני עוד שבוע מהיום פחות או יותר אגיע לקייפטאון, שתהיה נקודת הסיום שלי. קייפטאון יש לי כבר טיסה לארץ עוד שבועיים. ממש בקרוב אני יכול להגיד עשיתי את זה. אז תשמע, זה היה גם האתגר. גם העניין הזה שחסכתי קצת טיסות. אבל כמו שאמרתי, אין דרך נכונה לטייל, יכולתי גם לטוס. גם העניין החיסכון הכלכלי, תשמע, זה גם עוד משהו. טיסות באפריקה, טיסות פנים, הן מאוד מאוד יקרות. כן. אם הייתי טס, הטיול היה עולה לי פי שלום. כן. האוטובוסים המקומיים, העברים היבשתיים עלו גרושים. אז זה גם עוד עניין. כן. כן, נכון, נכון. זה קטע מוזר. כל מיני אזורים בעולם שטיסות פנים שם. מה זה טיסות פנים? זה לא טיסות פנים, זה בין מדינות. זה בין מדינות, כן. לא, אבל גם בתוך המדינות. זה לצו וביקוש, ככל שיש פחות ביקוש, הם עולים. כן, נכון, נכון. אז תשמע, זה מטורף. אבל יש גם... כן, מה אתה בטלים? אני אומר שיש גם, אני נורא אוהב לחצות גבול יבשתי, כי הרבה פעמים, אתה יודע, ההבדלי תרבות בין המדינות הם כל כך כל כך גדולים, שזה תמיד מדהים אותי איך בנסיעה קצרצרה של 10 דקות, כל התרבות משתנה. לפעמים אתה עובר בין מדינות, שפה אחרת, אוכל אחר, האנשים נראים שונה, וכאילו זה מדהים אותי איך בכזאת נסיעה קצרה, פאף, כל העולם מסביבך משתנה. אני אוהב את זה. ובטיסה, אתה יודע, אתה מרגיש שאתה עובר מרחק גדול, אז זה קצת פחות מורגש. אז יש משהו שאני אוהב בלחצות גבול. נכון, נכון, נכון. אתה מרגיש שבאמת כאילו... באמת עברת את הגבול, זאת אומרת, יצאת למדינה אחת ונכנסת למדינה אחרת בצורה שהיא... זאת אומרת, אתה רואה את המעבר הזה בצורה... כשאתה עובר בצד התעופה, אתה רואה שם פקידים וזה, הכל לא רק כזה, מנסה להיות מתקדם, לא בהכרח בכל מקום, אבל... זה הרבה יותר מסודר, ושם אתה באמת עובר ממדינה למדינה בצורה הכי תכלסית שיכולה להיות. כן. למרות שאני נחתתי בבנין בשדה תעופה אחי, ואתה רואה שם כאילו איזשהו, אתה יודע, בן אדם על שולחן עם איזה פנקס וכאילו רושם אותך. כן, אני בטוח שבמערב אפריקה, אני בטוח שבמערב אפריקה גם... כן, היה לי פה גבולות, אתה נכנס לתוך המשרד מעבר גבול, 4 כלבי רחוב נובחים עליך בכניסה, הכל מטונף, לא ניקו שם כבר חודשיים, יושב מישהו עם פנקס ועט, שאתה רואה שהעט עוד שנייה מתפרק לו כבר, כי הוא לא החליף אותו 5 שנים. כן, עד שלא יבוא איזה מיסונגו ויתרום לו עט, לא יהיה לו עט חדש. בדיוק. כן, כן, שמע, זה מטורף. אז התחלת בקניה, ואז בעצם מה הסדר של המדינות שעשית? וואו. קניה, אוגנדה, רואנדה, טנזניה, מלאווי. וואו, כאילו, כי רק שנייה רץ לך איזה דרך עברת כאילו בראש. ישר יצא לך וואו. בדיוק, בדיוק, בדיוק. ואני מריץ רגע את הסדר. מלאווי, זמביה, זימבבואה, מוזמביק, סוואזילנד, לסוטו ודרום אפריקה. אלה המדינות בעצם שחציתי בטיול הזה. וואו, וואו, וואו. כן, כאילו אתה אומר, זה שהמדינה לא מוכרת, זה לא בהכרח מעיד עליה. לגמרי. וכמה מהזמן טיילת שם הרבה לבד? הרבה סטיגמות, מה, על אפריקאים? לא, אני אומר הרבה סטיגמות נתנו לי, אתה יודע, הרבה אנשים מסתכלים על אפריקה כאיזה יבשת מוקת מחלות, פשע, עוני אינסופי, אנשים נוראים, כל כך הרבה אנשים אמרו לי שאני צריך לשמור על עצמי שם, אני יכול להגיד שהיום אחרי החוויה שלי, כל כך הרבה אנשים טסים לדרום אמריקה ויותר מסוכן שם. אתה יודע, זה תלוי אזור, זה תלוי מקום, כמו בכל מקום, הייתי אומר שאחוזי הפשע בדרום אמריקה הרבה יותר גבוהים, הייתי אומר שנתקלתי כמעט ורק באנשים טובים,
אז הרבה סטיגמות נופצו לי בטיול הזה. כן, ברור אחי, ברור, בטח. אתה בא לשם ואתה פתאום מבין שוואלה, הם אנשים מדהימים, כאילו, יש... אנשים מדהימים. יש מקומות באפריקה שם, יכול... שאמרתי להם ש... שכאילו חושבים שמסוכן שם, וזה, הם ממש נעלבו מזה, אחי. לגמרי. לגמרי, לגמרי. אתה יודע, מה שהכי משוגע מבחינתי, זה שאני נמצא כרגע בדרום אפריקה, זה המדינה הכי מפותחת מכל 54 המדינות ביבשת. מפותח פה לא מבייש שום מדינה אירופאית, ופה אחוזי הפשע הם הגבוהים ביותר. ופה זו המדינה הראשונה שאני מרגיש לא בטוח פה. הרבה מקומות, שוב, אני תמיד אומר שכששומרים על כללי בטיחות מסוימים, בכל מקום אפשר להיות בסדר, אבל פה פחות בטוח. וכשאני אומר את זה לדרום אפריקאים שגרים פה, ואני מספר להם את הדרך שעשיתי, הם משתגעים, מה, היית בקניה, אבל לא נורא מסוכן שם, ואני אומר להם, מה פתאום, פה הרבה יותר מסוכן. אז כן, הרבה פעמים סטיגמות שנוקצו, והרבה פעמים חבר'ה חיים פה קצת בבועה שלהם, ומבחינתם מה שהם לא מכירים, נורא מסוכן ומאיים. כן. כן, נכון, נכון. אז אני חושב שעשינו ממש כאילו... בפרק הזה עשינו הרבה פרומוטינג חיובי לאפריקה, אני חושב. אני מקווה. לגמרי. עשו עוול היבשת הזה, אין מה להגיד. יש את האתגרים שלה ויש את הקושי שלה, אבל היא מדהימה. היא יפהפייה. הטבע, האנשים, יותר אנשים צריכים להגיע לפה, לראות את מה שיש לה להציע. ולראות מה זה אושר אמיתי, ולראות מה זה טוב לב אמיתי גם. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אבל לא היה לך עכשיו במסע, נגיד, רגעים שהרגשת תחת סכנה, תחת איום, במסע הזה? לא, לא. בטיול הקודם שלי בדרום אמריקה היו כמה סיטואציות שממש, אני יכול להגיד, אפילו לרגעים מסוימים הרגשתי סכנת חיים. ופוטפו, כן, אבל פה באפריקה אפילו לא פעם אחת. 11 מדינות שרציתי יבשתית באוטובוסים מקומיים ואפילו לא פעם אחת. וואלה. מעניין. טוב, אז כן, זה בהחלט מנפץ הרבה מיתוסים, לשמוע אנשים שמטיילים באפריקה, וגם שאני הגעתי לשם, אתה יודע, כל כך הרבה, גם מהאינטרנט וגם מאנשים, כל כך פחדתי ממערב אפריקה להגיע לשם, ופתאום אתה בא ואתה רואה שאנשים כאילו, אני מרגיש הרבה יותר welcomed מבארץ, שאני מגיע למקומות. ופתאום אני אומר, אוקיי, לגמרי. יש עננה שחורה מאוד גדולה שמסתובבת, שמרחפת מעל האזור הזה של העולם, וזה באמת בסה בשביל לגמרי. האנשים פה, כי הם כל כך מדהימים. האמת אני החלטתי הטיול הבא שלי יהיה במערב היבשת, כי אתה התחלת מהארדקור. בסוף מזרח ודרום אפריקה הם כן יותר מתוירים, אני פוגש פה מטיילים. ומערב היבשת... מוכן להתערב איתך שרוב האנשים לא מכירים בכלל את השמות של המדינות שנמצאים שם. זה ממש איזה אזור כזה שאף אחד לא מטייל בו ומגיע אליו. וגם שם אני בטוח ש... והנה אתה הוכחה לזה שאפשר לטייל, שיש אנשים טובים ושיש למדינות למה להציע. הרבה. זה יהיה הטיול הבא. הרבה, ודווקא כמה שבאמת פחות, כמו שאתה כבר בטח יודע, כמה שאתה פחות, כמה שהמקום פחות מוכר ופחות מתויר, דווקא יש בו יותר קסם לגלות. כאילו, אני נוכחתי לכל מיני מקומות שבגלל שהנצרות והאסלאם לא מאוד חזקות שם, אז יש שם באמת את הדת של הוודו שנורא מפותחת, ואת כל העבודת אלילים האפריקאית הזאת, שהייתה לפני שהאירופאים הביאו את הדתות שלהם, והנוצרים וזה. זה נורא מעניין. כן, זה... נורא נורא אהבתי את זה. כן, זה מדהים, נקבתי אחריך קרוב. כבר במסע הזה? וואי, מגניב, מגניב, כן. וואו, שם היה באמת... באמת מטורף. טוב, אז מה... עכשיו אתה... מה התוכנית שלך כרגע לזמן הקרוב? אמרת שאתה מגיע לקייפ טאון, ואתה... נכון. בשבוע הקרוב אני מתכנן לאט לאט לעשות הדרך לקייפ טאון. קייפ טאון אמורה להיות עיר מהממת, אני מתכנן להיות באיזה שבוע. והאמת שכרגע, בניגוד לאיך שאני בדרך כלל, אני די מתוכנן. אני חוזר לארץ, ואני יודע שאני חוזר לארץ רק לקצת פחות משבועיים. והתקופה הקרובה שלי קצת יותר מתוכננת. אני טס לטיול עם המשפחה למרוקו, וממרוקו אני טס לטייל קצת באירופה. שלא היית במרוקו עדיין. יש איזשהו כסף.
לא, לא הייתי במרוקו, לא הייתי במרוקו, מתרגש? זה יהיה משהו אחר, כן, כן, אני רק שומע עליה כמה היא מדהימה, וגם כיף טייל עם המשפחה, זה יהיה משהו אחר, אבל זה מרגש כמורה. איך הערבית שלך? מחכי שווי. אוקיי, לא יודע מה אמרת. אני מדבר קצת. ואז אירופה? ומשם אני ממשיך קצת ל... כן. כי כמו שאמרת, לטייל במדינות שלא מטיילים בהן יכול להיות קסום ומדהים, אבל גם מאתגר. והרגשתי שאחרי החצי שנה הזאת באפריקה, בא לי את הכי דיסוננס, בא לי להגיע לטייל קצת במדינה, באזור מפותח ומערבי, אז החלטתי קצת אירופה. כרגע נראה לי שאני טייל באזור הבלקן, כי כלכלית אני אוכל לאפשר לעצמי את זה יותר מאשר במערב אירופה, ומשם אני מושג. חושב קצת על המזרח לקראת סוף שנה, יש אולי כמה חברים שתצאים לשם, ואין נחמד טייל קצת עם חברים אחרי כזאת תקופה ארוכה שטיילתי לבד, אבל כרגע התכנון הוא להמשיך לטייל לתקופה הקרובה, אני רואה שזה הכיוון. כן, תשמע, הבלקן אזור מטורף, אחי. שמעת אולי את הפודקאסט שלי עליו? עדיין לא, עדיין לא. אוקיי, אז יש שם, כן, אני נורא, עשיתי שם טיול מיוון, לא, סליחה, אני טסתי לסרביה, ואז וואלה. טסתי לסרביה והייתי צריך לפגוש את דעה ב-2018. טסתי לסרביה והייתי צריך לפגוש את חברים שלי בסלוניקי ביוון, ופשוט כזה ירדתי מסרביה בטרמפים לבולגריה, ומבולגריה בטרמפים ליוון. נורא ידידותי לטרמפים, מקומיים חמודים בטירוף, אוהבים ישראלים יחסית. טבע יפהפה, וכן, וילה זול גם. הבלקן מדהים. טוב, יש לנו על מה לדבר. כן. אחרי הפודקאסט. ממש, ממש נהניתי שם, ויש שם גם מלא מדינות לחקור, כל המונטנגרו, אלבניה, בוסניה, כאילו, אזור מטורף שלא מטיילים בו הרבה, והוא מיוחד מאוד. בדיוק, בדיוק. הייתי הרבה באירופה, אתה יודע, בטיולים משפחתיים במדינות הקלאסיות האירופאיות. צרפת, איטליה, ספרד, אבל זה אזור שהוא מעניין, פחות לא יצא לי להיות בו. כן, כן, הוא מעניין. אני ראיתי את זה קצת בסרביה, אתה פתאום באמת רואה אירופה, שהיא א' כל ענייה, זה כבר חדש לך. דבר שני, שהיא מעניין. נורא, נגיד בסרביה היה שם איזושהי מלחמה, בתחילת שנות ה-90 נראה לי, זה היה שם את האימפריה יוגוסלביה. היה איזה, היה אימפריה שקוראו יוגוסלביה, שהתפרקה למדינות, וכן, וזה מעניין כאילו לראות את זה, פתאום אתה נחשף לאיזשהו צד חדש כזה, קוראים לזה החצר האחורית של אירופה, למזרח אירופה. כן. וזה שם הרבה מדינות שבורות גם, דרך אגב, בולגריה היא מדינה שבורה, עם כמה שהיא יפה, ואנשים טסים אליה לכל הקזינואים בוורנה או בבורגס, ואתה יודע, כל מיני טיולים, וזה מדינה שבורה אחי ומושחתת וענייה, אבל מדהימה. וואלה. אבל מדהימה. טוב, אתה עושה לי ספורט? אני עושה לך ספוילרים, אני מתגעגע. אני בולגרי, הדרכון שלי בולגרי. אז מצפה לראותך עוד חודש ומשהו בבולגריה. וואלה, אני לא פוסל, כבר הייתי שם פעמיים, וזה עוד מקום כיף. האוכל שם הוא נורא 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 כיפי לאכילה. זה בצקים כאלה, מפנקים, אחי, בורקסים כאלה גדולים. וואי, וואי, תשמע, טוב, חזקת אצלי את הרעיון. איזה אוכל אתה הכי מתגעגע בארץ? חומוס, מה זה השאלה הזאת? כן, מה החומוס שלך? איפה אתה אוכל? חליל, ברמלה. וואלה, לא, ניסיתי אותו, אתה יודע? תרשום ביומן, יש לנו דייט. ביזיון. אתה, לא, אבל אנחנו לא מסתונחים, אני בזה. אוקיי. וחומוס אליהו. בחור פשוט. ומה? קרוב לבית. חומוס אליהו. איפה? בצומת מודיעין שם? איפה זה? כן, יש כמה סניפים במודיעין כבר. כן, טוב, יש בעולם, בארץ מלא אליהויים. כל מה. בדיוק. נהיה אימפריה. כן, אליהו הוא אחלה. אני יכול להגיד לך שאני, קודם כל, אני הכנתי פה לפני שבועיים חומוס מפחיד, שבאמת יצא לי פה טוב, שהייתי מופתע כאילו, אמרתי, אתה יודע, תמיד בארץ הפלצנים אומרים, זה הכל תודה בגרגירי ובתחינה, אתה חייב שזה יהיה ברכה ו... גרגירים של סוגעת, לא יודע, כל מיני הנפצות. וואלה, קניתי פה את הכל בקולומביה. יצא לי טוב, אחי. וואלה, תעלוף. אני, היו לי לא מעט ניסיונות כושלים. אתה יודע, תמיד ישראלים בחול שהם רוצים להראות למקומים, אוכל מקומים, מה הם מכינים? שקשוקה.
ברור. זה הכי קלאסי וקל, ותמיד יש עגבניות וביצים בכל מקום בעולם. נכון. והיו כמה פעמים שרציתי לעשות משהו אחר, קיצור, אני צריך לקחת ממך את המתכון. כן, אני אתן לך את המתכון, וכן, ובוא נגיד לך ככה, אני חושב שאני לא יכול להוציא מזה את העובדה שבאמת עברתי כמה גלגולים של חומוס לא טעים עד שהצלחתי להגיע. אני לא חושב שאני מומחה, אבל כן, יש כמה... צריכים להיות קפדנים על כמה דברים. כאילו, נגיד, לא להתחיל לגרוס את הגרגירים בתוך המערבל כשהם עדיין חמים, וחייב להשתמש במים שבהם בישלת את החומוס גם, כל מיני דברים כאלו. אני אקח לך את כל הטיפים אחרי. נדבר על זה כבר בהמשך, כן, כן, כן. טוב, אז תגיד שנייה עוד שאלה ככה, שתי שאלות אחרונות שמעניינות אותי. אחת, זה אם היה לך איזושהי התאהבות באחת הטיולים שככה השאירה בך חותם, שהיה לך קשה לעזוב איזה מקום? וואו, אתה מדבר על מקום. לא, על בחורה. או בחור, אני לא יודע בחורה. מה הנטיות שלך. בחורות? וכן, כן, האמת שכן. בטיול הראשון שלי, אפשר להגיד שהייתי בסוג של מערכת יחסים עם מישהי. העניין הוא, כמו שאמרתי, אני בשלב היום שאני מתעדף את האורך חיים הזה על זוגיות כרגע. אחד הדברים שלמדתי וגיליתי לעצמי זה שאני טוב לי בזוגיות ואני אוהב להיות בזוגיות, ובעצם היו לי שתי מערכות יחסים רציניות בחיים, אבל תוך כדי האורך חיים שאני חי כרגע, מאוד מורכב לנהל מערכת יחסים, כי בגדול צריך מישהי שתהיה בדיוק באותו מיינדסט, וזה די נדיר, מישהי שרוצה לעשות מה שאני עושה ולטייל בדרך שאני עושה, בדרך שאני מטייל בה. אז כן, התאהבתי במישהי, וטיילנו ביחד כמה חודשים, וכשחזרנו לארץ זה המשיך לעוד תקופה, ובסופו של דבר זה התמסמס, בין היתר, כי זאת הבחירה שלי. ואני עושה את זה באופן מודע, כן. הייתי שמח לזוגיות כרגע, אבל כרגע אני מתעדף את מה שאני עושה. וכמו שאמרתי, אני מקשיב ללב, ואם יגיע השלב שאני אתעדף מערכת יחסים, אז אני אשנה את מה שאני עושה. כן, אבל כרגע כאילו אתה אומר שגם ברגע שכן התאהבת בדרכים וכן היו בנות שבאמת שברו את לבך, עדיין תמיד זה היה על השולחן שכאילו אתה מתישהו מתקדם וממשיך, כאילו זה לא שאתה עוצר את המסע בזה. אז המערכת יחסים הראשונה הייתה תוך כדי הצבא, והיא ממש נגמרה באופן מודע ומוחלט, כי אני רוצה לצאת להגשים את החלום שלי ולטייל. והבחורה שהכרתי תוך כדי הטיול, כאן זה היה קצת יותר מורכב, ובאמת טיילנו ביחד תקופה, והיה מהמם ומדהים ביחד, ואז כבר רציתי לחזור לארץ, ואמרתי לה שאני חושב שאת המדינה האחרונה שלי אני רוצה לטייל לבד, והיא הייתה כל כך בוגרת והבינה את זה, ואז נפגשנו בארץ, ובארץ כבר מסיבות אחרות זה לא לגמרי צלח. אבל כן, התאהבתי בטיולים. וזאת שבטיול... הייתה בחורה אחת שכבשה את ליבי. זאת שבטיול אמרתי, טיילנו כמה חודשים, ובסופו של דבר... כמה חודשים? היא הייתה ישראלית? הייתה ישראלית, כן. כן. היו לי גם כל מיני מערכות יחסים קצת יותר קטנות, כל מיני. אבל לא משהו שהתפתח למשהו רציני מאוד. כן. אבל בקטע של מערכות עם מקומיות וכאלה? שמע, אתה צריך לחשוף פה את כל הסודות שלי מול כל המעריצים. כן, יש לי. אפריקה התנסית, זה חוויה בפני עצמה. תשמע, אתה הורס את כל הרייטינג של הפרק, או שהפוך. כן, היה פה משהו. הפוך, זה מה שמעלה לו את הרייטינג. כן, הייתה אחת באוגנדה, הייתה אחת במלאווי, היה מעניין. כן, זה כיף, זה כיף. ודרך אגב, גם דיברתי על זה גם במישהו שהיה, שזה חלק מגם לחוות מקום, אחי, זה לא ספק. כן, תשמע, אני תמיד אומר שבסוף אני מטייל בשביל האינטראקציות עם בני אדם, וגם מערכות כאלה ואחרות, גם אם זה ללילה אחד וגם אם זה להתאהב במישהי ולטייל את כמה חודשים,
זה גם מערכות יחסים שבונות ומפתחות, וזה גם דרך להכיר בן אדם. לגמרי. נכון, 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 נכון. כן, לגמרי, זה לא תמיד קל, אבל גם, דרך אגב, שאתה מכיר מישהי באפריקה, אתה שוב, אתה אומר, רגע, היא רואה בסימן דולר, או שזה באמת היא בעניין שלי. כנראה שאין תשובה נכונה, כן? כן, זה מורכב, זה... האמת שזה גם נתקלתי באמריקה הלטינית, אתה יודע, בקולומביה זה נורא נפוץ, גם... כן, זה מורכב באופן כללי, אתה יודע שאנחנו באים עם מעמדות שונים, כי בסופו של דבר כן, אנחנו ישנו הרבה יותר כסף מלמקומיים פה. אז כן, זה עוד איזשהו אלמנט של מורכבות בלהיכנס למערכת יחסים פה, לא משנה מאיזה סוג. כן, זה גם שרידותי, תשמע, אתה... גם אלה ש... כי תראה, נגיד האפריקאים ששולחים אס-אמסים ומבקשים כסף, אני זוכר שדיברתי על זה עם כמה אנשים, אני לא זוכר בדיוק מי, אבל היו חבר'ה שאמרו לי, כן, שלחתי לו איזה 100 דולר, ואז אחרי זה שבועיים הוא פתאום ביקש ממני 200 דולר, אתה מבין? ואז כאילו לבן אדם נפל האסימון, אבל אם אתה חושב על מבחינת האפריקאי שמבקש ממך קצת כסף, או הבחורה שמתאהבת בך, ואז היא גם, היא כאילו, אתה לא יודע בדיוק מה המניעים שלה, אז אתה אומר, וואלה, אם הייתי הם, אני לא יודע אם הייתי פועל שונה. זה באמת כאילו מבחינתם זה איזה ש... זה גלגלים, גלגלי הצלה כאלה ש... במידה ו... גם בשביל הרבע סיכוי שאולי זה יצליח, זה ברמה של life changing. לגמרי. זה הרבה פעמים הישרדותי לגמרי. אתה יודע, יש... בעניין הזה, אחד הדברים שקורים באפריקה הרבה פעמים זה overpricing. שרואים איש לבן ואוטומטית נותנים לי מחיר הרבה יותר גבוה מלמקומיים. ואני שואל כמה עולה הכרטיס אוטובוס, ואומרים לי 40 שקל, כשבפועל כרטיס עולה 10 שקלים. והרבה פעמים אני חושב עם עצמי, האם זה באמת משהו שלילי? כי בסוף יש לי יותר כסף, אני יכול להרשות לעצמי לשלם 40 שקל על כרטיס אוטובוס, המקומיים לא יכולים לעשות זה. אז הרבה פעמים באפריקה הם לוקחים את זה קצת לקיצון, ואני חושב שזה לא נכון שאני אשלם פי 20 ממה שהמחיר, ממה שהמקומיים משלם, אבל אולי נכון שנשלם קצת יותר, כן, כי בסוף... שקל לרוב הישראלים זה לא הרבה כסף. אנחנו לא מייחסים הרבה חשיבות לשקל אחד. ולהרבה אפריקאים זה מה שהם מרוויחים ביום עבודה שלם. זה יכול לעשות שינוי משמעותי. זה יכול להביא להם אוכל. כן. נכון. כן. כן, זה... אתה כאילו, כל האנשים שאתה רואה אותם במקום מסיטואציות שם, אתה אומר, אין להם הרבה ברירות. באמת, אין להם הרבה ברירות. זה לא נובע מרוע, אין ספק. זה פשוט מורכב באפריקה. המילה הנכונה בעיני היא מורכב. כל המערכת יחסים הזאת היא מורכבת. מורכב ולא לשפוט, ו... וכן, ו... ולנסות, ולא לשפוט אני חושב זה חשוב. מדהים, טוב, אז תגיד, יאללה, בוא שאלה אחרונה. מבחינת ה... איזה ככה יעדים הכי מסקרנים אותך בעולם? תן איזה כמה. אני תמיד אומר, יש 197 מדינות, והייתי שמח לבקר ולראות את כולם. לכל אחת יש משהו להציע, ומכל אחת אני יכול ללמוד משהו ולראות משהו, ואין מבחינתי מדינה משעממת. אבל אם היית אומר לי לבחור אזור, אז קודם כל, אוסטרליה וניו זילנד זה מדינות שאני ממש ממש מחכה להגיע ולראות אותן. פשוט כי אני נורא, האוסטרלים והניו זילנדים שאני פוגש שאני מתייל, הם תמיד חבר'ה נורא מעניינים ורגישים וחכמים מבחינתי. אז אני מאוד הייתי רוצה להגיע לשם. מאוד הייתי רוצה לטייל בכל אזור מרכז אסיה, קירגיסטן, טאג'יקיסטן, קזחסטן. זה גם אזור שממה שאני שומע מאנשים, יש לו המון מה להציע, הוא זול, טבע מטורף, והרבה פחות מטיילים בו. אבל תשמע, אני יכול להמשיך ולהגיד עוד אלף אזורים. כל אזור האיים הפסיפיים, יש לומו וטונגה וקיריבטי וכל המדינות האלה גם, הייתי מת להגיע לשם. אין לזה סוף, אין לזה סוף. עודו, מזרח, עוד כמעט ולא הייתי. כן, נכון. אני גם צריך לתת איזה הודו, לא הייתי בהודו. הייתי במזרח, בתאילנד, פיליפינים, קמבודיה, איפה עוד? עוד איזה מדינה. טוב. אז ראית את המזרח. אני הייתי בתאילנד פעמיים והייתי במלדיבים, עוד לא ממש הייתי במזרח. כן. טוב, בסדר. הזרוע עוד נטויה, וכמו שאתה אומר, אתה כנראה תמשיך עוד לטייל. בדיוק. טוב. ימלך, אורי, אני חושב שאנחנו נסיים פה. היה לנו פרק גדוש בהרבה דברים, גם טיוליים, גם קצת הרבה מיינדסט, פילוסופיה,
ככה הרבה דברים מהלב, מהנשמה. אמרתי לך בהכנה שעשינו לפרק, לא צריך להכווין לנושא ספציפי, פשוט שיחה בין אנשים עם אותה תחום העניין, פשוט דברים זורמים. איך היה לך? היה לי מדהים. א', היה לי ממש כיף לשתף ולפרוק, והלוואי וגם אנשים ישמעו את זה ויצליחו להתחבר למיינדסט הזה. וכיף, תמיד כיף לדבר איתך, ואני מה זה שמח שהבאת אותי להתראיין פה. היה תענוג. כן, כן, יאללה, פיצוץ. אני באמת נהנה נורא מהעונה הזאת, ככה לדבר עם אנשים, כל אחד יודע את הפרספקטיבה שלו, ובאמת זה ככה עוזר לאנשים להתקרב לעולם, נותן הרבה מאוד השראה, כאילו, אתה יודע, הודעות שאנשים כותבים לי מפרקים בפודקאסט, זה מגניב, במיוחד שהם תקועים באיזשהו חור בעולם, ופתאום אומרים לי, תשמע, שמעתי את הפרק הזה, ופתאום זה התחבר לי עם הסיטואציה, וזה, אז זה משהו שהוא מגניב שהוא, כן. אני נורא, נורא פעיל באינסטגרם, אני מתעד ומעלה כמעט כל יום את המסע שלי ואת מה שאני עושה, בעיקר, בעיקר, כי אני באמת רואה שזה משפיע על אנשים, כי אנשים כותבים לי, קיבלתי הודעות כמו, שמע, אני מתפטר מעבודה וטסטל באפריקה בזכותך. וזה, זה מבחינתי שווה הכל. עוצמתי. לגמרי. טוב, יא מלך, אז מה אתה עושה עכשיו, אחרי שאנחנו נסיים את השיחה, מה התוכנית? מה התוכנית? ארוחת ערב, ויש פה כמה חבר'ה חמודים בהוסטל, דרום אפריקה הרבה יותר מתוירת, אז נלך, נכיר אנשים. אליפות. טוב, יאללה, אחי, אז אנחנו נהיה בקשר. שמחתי לדבר. מלך, היה תענוג, תודה רבה, ואנחנו נמשיך להיות בקשר, ניפגש בקרוב. יאללה, אינשאללה. אני רוצה להודות לכם על זה שהאזנתם לפרק, אם אהבתם ולקחתם ממנו משהו, אפילו את הדבר הקטן ביותר, אני אשמח שתשתפו עם חברים, טיילנים או לא טיילנים, ותעזרו לי להפיץ את הפודקאסט הזה, וגם כמובן תעשו לו פולו, כדי שהאפליקציה תדע שאתם מתעניינים בו ורוצים לקבל התראות על הפרקים הבאים. אז יאללה, צאו לחקור, צאו לגלות ולטייל, ואנחנו כבר ניפגש בפרק הבא.